אוקיי, אז תודה לכל מי שהצטרף לחדר פה. אני רוצה להציג את הדובר הראשון, אילן אלתר. אילן הוא מנכ"ל ובעלים של חברת אלתרנט, שמתמחה בחדשנות תוך חיבור בין יכולות טכנולוגיות לבין תהליכי עבודה ארגוניים. אילן הוא בוגר תואר שני בהצטיינות בטכניון, יש לו רקע עשיר בתכנון ויישום מגה פרויקטים אצל לקוחות אנטרפרייז ולקוחות סורו. עם התמחות בוורטיקלים של דיגיטציה וערים חכמות, תעשייה חכמה, תחבורה חכמה, בריאות חכמה, כל מה שחכם, הוא שם. אז ההרצאה שלו תדון באינטרנט של הדברים, שזה IoT, האם זה באז או מציאות. IoT זה טכנולוגיה משבשת, disruptive technology, החזקה ביותר של המאה ה-21. היא עוטפת אותנו באמת בכל מקום בו אנו נמצאים, בין אם זה במרחב הציבורי או הפרטי. ואם היא אכן טכנולוגיה משבשת ביותר, איך זה שאף חברה לא פרסמה בקשה לרכש של IoT? ועוד דבר שנשמע זה אלו הם, האם השלושת אותיות האלה ייעלמו בקרוב או שזה איתנו לעוד שנים רבות, ובעצם מה זה בכלל אומר IoT? אז אילן, סיכנת, ועשר הדקות שלך מתחילות עכשיו, אני אתזמן ברגע שתתחיל. רגע, השאלה אם את רוצה, אנחנו אומרים להתחיל בשלוש ורבע, אולי עוד יתחברו אנשים, אין לי בעיה להתחיל עכשיו, אבל השאלה אם את רוצה להמתין לפי התוכנית. אנחנו כאילו מקדימים טיפונת. אני חושבת שעד שאתה תשתף יהיה בסדר. אני משתף תוך לחיצה. אוקיי, אז כרגע רואים את זה בצורת המצגת? אוקיי, סבבה. תגידי לי אם להתחיל, אני מתחיל. או שנמתין עוד שלוש דקות לשלוש ורבע, שיהיה כמו בתוכניה. איך שאתה רוצה, אני זה שלך. מציע להמתין דקה או שתיים ואני אתחיל. אין בעיה. אלה שמצטרפים, אנחנו נתינים עוד דקה שתיים, ואילן יתחיל את ההרצאה שלו על האינטרנט של המחר. זה כמו להמתין בצפירה שהיא תסתיים. טוב, אנחנו נתחיל נראה לי. אני מתחילה את התזמון שלי, בבקשה אילן. אחלה, אז אנחנו נתחיל, אנחנו עוסקים היום בעולמות של ה-IoT, יש הקוראים לזה ה-Internet Things באנגלית, בעברית האינטרנט של הדברים, או המרשתת של הדברים, כמו שהאקדמיה לעברית ביקשה ממני להגיד. אבל אני אוהב לקרוא לזה האינטרנט אוף טומורו, האינטרנט של המחר, ואנחנו נדבר על באמת, באמת האם זה באז או ריאליטי, האם יש בזה אמת או אין בזה אמת, כדי שאנשים יבינו איפה הדברים האלה עומדים. עכשיו, אני יכול לדבר על IoT ימים, לילות כימים וימים כלילות, אבל אנחנו מוגבלים בזמן, אז לא נעשה את זה. קצת עליי, עוסק רבות בעולמות של חדשנות, טכנולוגיה, הציגו אותי לפני זה, אז אני אדלג על זה, אבל מה שחשוב להבין זה שחברת אלתרנט עוסקת בהרבה מאוד דיגיטציה וערים חכמות, תעשייה חכמה, בריאות חכמה, ולאחרונה פרויקט גדול מאוד גם בתעשייה חכמה. אז אנחנו נדבר היום על IoT ממש בקצרה, וה-IoT בעצם נמצא, עוטף אותנו מכל הכיוונים, יש לנו את זה במכונית, יש לנו את זה בבית, יש לנו את זה בעבודה, יש לנו את זה בכל מקום שאנחנו הולכים, אין היום device, אין היום משהו מסביבנו שלא כולל בתוכו IoT, והמשמעות של IoT זה חיישן/חיישנים, שמחברים את השטח אל מרכז כלשהו שמקבל את המידע. החיישנים יכולים להיות חיישנים מגוונים רבים. האמת היא שהחיישנים, מחיר חיישנים נעשה זול מיום ליום. אנחנו מדברים היום על חיישנים שהעלות שלהם יכולה לנוע בין סנטים בודדים לפחות מדולר. החיישנים המורכבים עולים קצת יותר, אבל העלות היא זניחה יחסית לעלות המוצר ברוב המקרים, ולכן היכולת שלנו זה לשתף בכל, את המידע הזה מכל מקום, ולכן הם נמצאים גם בכל מקום. אם אנחנו שמענו לאחרונה על תעשיית הרכב שנעמדה עקב חוסר של רכיבים כאלה,
ואחרים, אז חלק מהרכיבים שחסרים זה כמובן גם המיקרופרוססורים שמקבלים את המידע ומשדרים אותו, אבל גם המיקרופרוססורים שנמצאים בתוך אותם חיישנים שנמצאים בתוך הרכב, וכמות החיישנים ברכב היא אינסופית, כולם מכירים את העובדה שהגלגל מודיע לנו ברגע שאין בו מספיק אוויר, וכולנו מכירים את העובדה שהמנורה ברכב מודיעה לנו כשהיא לא פועלת כדי שנחליף אותה, והחיישן בדלק, החיישן דלק שמודיע לנו שבעצם כמות הדלק שלנו קטנה, ולכן בעצם נתתי רק דוגמה קטנה לכמות החיישנים שיש סביבנו, אבל כל מד מים ומד חשמל הוא IoT, וכל מצלמה שאנחנו מתקינים אותה בכל מקום היא IoT, כלומר IoT במובן הרחב אפשר לשים אותו גם בעציצים שישדרו לנו אם יש להם מספיק מים או אין להם מספיק מים, אפשר לשים אותם, אפשר לשים אותו בדלתות, בפחי אשפה, בתאורה שתדלג ותחבא בהתאם לכל מיני הנחיות כאלה ואחרות, כלומר הנושא הזה הוא נושא מאוד מאוד רחב ובעצם מחבר הכל להכל, וזה מה שחשוב. והטענה שלי שפתחתי איתה בעצם זה ש-IoT זה הטכנולוגיה המשבשת המשמעותית ביותר במאה ה-21, ואני אנסה רגע להסביר למה אני טוען את הטענה הזאת, אבל לפני שאני אסביר אני רק רוצה להגיד ש-IoT הוא לא רק האינטרנט אוף תינגס, או האינטרנט של הדברים שאנחנו מכירים אותו באופן רגיל, אלא הוא גם טומורו, האינטרנט שיקיף אותנו מכל הכיוונים שלנו, אבל זה לא מספיק, זה גם האינטרנט של המשחקים, כי היום הרבה מאוד משחקים, הרבה מאוד משחקים מגיעים עם חיישנים בתוכם, כולל יכולת של הקלטה של קול של ילד, כולל היכולת של לדווח איפה הילד נמצא, וכולל הרבה יכולות אחרות שקיימות היום במשחקים, שלכאורה נראים משחקים פשוטים שההורים והסבים והסבתות קונים לילדים, ויש לנו גם את האינטרנט של ההשפעה, שזה האינטרנט שנמצא בכל פח אשפה או בהרבה מאוד פחי אשפה ברחבי הארץ והעולם. נמצאים היום חיישנים שמשדרים לנו מתוך פחי אשפה את גובה האשפה שנמצאת, מה שאתם רואים בתמונה זה פחי אשפה תמונים, יש חיישנים היום שמדווחים את גובה האשפה שנמצא בכל פח אשפה כזה, כדי שהמסעית יישלח כאשר פח אשפה מלא, ולא סתם ככה ביום שלישי כאשר פח אשפה הוא ריק. ויש גם פחים שנמצאים במרחב הציבורי שיודעים לעקוב אחרי האנשים ויודעים לדווח מי עבר עליהם, על ידם. שפה יש קצת בעיה של צנעת הפרט ודברים אחרים, אבל הזמן של 10 דקות לא יספיק לנו כדי לדבר על הדברים האלה. אבל אם דיברנו פה על ה-Internet of Things, Internet of Tomorrow, Internet of Toys ו-Internet of Trash, אז יש עוד, יש גם את ה-Internet of Threats וה-Internet of Terror. אחד מהבעיות הקשות בעולם הזה של IoT זה היכולת של להשתלט על החיישנים האלה ולחדור דרכם למספר רב של מערכות, וכבר היו דברים מעולם, אפשר לדבר רק על זה עוד הרבה מאוד שעות, אבל היו כבר פריצות למערכות של ניהול והספקת מים ומערכות חשמל ורכבים ודברים אחרים שמראים לנו שבעצם העובדה שקיימים חיישני IoT בעצם פותחים את העולם הזה להתקפות אבטחת מידע כאלה ואחרות, ואני רוצה לחדד ולהגיד שגם האינטרנט של הדברים גם הפיל את רשת האינטרנט, כי הייתה תקיפה אחת שבה 160 אלף חיישני IoT פנו אל ה-DNS, אל אותו שרת שמתרגם בין שם, בין כתובת שרת לבין שם של שרת, או יותר נכון בין שם של שרת לבין כתובת של שרת, ומכיוון ש-160 דיווייסים פנו אליו באותה שנייה, אז כמובן שהוא נפל, ברגע שהוא נפל הוא לא נתן שירות לכל העולם, אז הנה IoT משביט את האינטרנט בכל העולם, קרה לפני כ-2 שנים. ויש לנו עוד IoT, עוד שני IoT מאוד מאוד מעניינים, אחד מהם זה ה-Internet of Trees, מי שמכיר את חדקונית הדקל האדומה, זה חיפושית שאוכלת בתוך הצי הדקל את התוכן שלהם, והחיפושית הזאת, ברגע שהיא אוכלת את מה שיש בתוך העץ, העץ מת. סטארט-אפ ישראלי מאוד מאוד נחמד, פיתח חיישן שמכניסים אותו לתוך העץ, והנה יש לנו אינטרנט אוף טריז, והאינטרנט האחרון הוא אינטרנט של האסלות, האינטרנט אוף טוילטס, שזה אינטרנט שיודע לדווח בדיוק כמו שהמצלמה שלכם ברכב יודעת לזהות מה קורה בכביש מולכם, כך גם המצלמה בתוך האסלה יודעת לדווח בדיוק מה שהיא מזהה שם, ועל בסיס שינויים בצבע ובמרקמים ובדברים אחרים, היא מזהה.
the most disruptive technology, את הטכנולוגיה המשבשת החזקה ביותר. בעולם הזה נוהגים לדבר על שנת 2020 שיהיו בה 50 מיליארד דיווייסים, אבל זה כבר היסטוריה, כי 2020, כמו שאתם יודעים, כבר מאחורינו, והיום אנחנו מדברים על שנת 2030, שיהיו בה 125 מיליון דיווייסים. אם תעשו חשבון, אתם תגלו שלכל אחד מהאנשים על פני כדור הארץ, כולל השבטים האינדיאנים ברחבי אפריקה, מתוכננים להיות להם בערך 12.5 דיווייסים לכל אחד, ואם להם לא יהיה, אז כנראה שלכל אחד מאיתנו יהיה הרבה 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 יותר מזה. אם אני אתן את זה במספרים, ב-2019 בכל שנייה חוברו 127 דיווייסים חדשים, אם תעשו את המכפלות 11 מיליון ביום, 4 ביליון בשנה, אלה המספרים שאנחנו מדברים על זה. ומה מתחבר בעצם? מה שאמרתי, הכל. נתתי פה כמה דוגמאות, אבל זמננו קצר, אז לא נרחיב על כל הדוגמאות האלה. IoT יש לו הגדרה יבשה. כל דבר שמתחבר לאינטרנט, זאת ההגדרה היבשה, אפשר לקרוא אותה. כל דבר שמתחבר לאינטרנט הוא בעצם IoT, מתחבר, מעביר מידע ממקום כזה או אחר, זה בעצם IoT, זאת ההגדרה היבשה, והשאלה האמיתית, האם זה באז או ריאליטי, האם זה משהו שאנחנו עוד שנה, שנתיים, שלוש, נשכח את השלוש אותיות האלה ונמציא שלוש אותיות אחרות, או שבאמת זה מציאות. כדי לבדוק את הדבר הזה, כמו תמיד הולכים לדוקטור גוגל, ומשתמשים בכלי מאוד מאוד נחמד שנקרא גוגל טרנדס, ואומרים לו, גוגל יקירי, תגיד לי מה הטרנדים של המילים האלה. עכשיו, הגרף הזה הוא טיפונת מבלבל, כי מה שאנחנו רואים פה בכחול, אנחנו רואים פה חיפוש שעשיתי על המילה IoT, ובאדום אנחנו רואים חיפוש שעשיתי על המילה Internet of Things, ובעצם הייתי צריך לעשות חיפוש על האיחוד של שני המושגים האלה גם יחד. מה שניתן לראות בוודאות, שיש גידול חזק מאוד גם בכחול וגם באדום, אבל יש התמתנות בחודשים האחרונים, יש התמתנות. למה יש התמתנות? כי כבר זה חלק מתוכנו, זה כבר לא משהו שהוא חדשני, כבר אנשים לא יותר מדי מחפשים את זה באינטרנט, זה כבר חלק מאיתנו, זה חלק מכל דבר שאתם קונים. אם אתם קונים היום כל דבר שהוא משחקים לילדים, עציצים, מלונות, מחסנים, כל דבר שאתם קונים הוא IoT, וזאת בעצם הסיבה שאין בעצם מכרזים או בקשות למוצרים שהם מוצרי IoT. הבקשות שישנם הן בקשות לשירות שה-IoT מספק. לדוגמה, אני יכול לחפש עכשיו ארגון, משרד הבריאות לדוגמה, הוציא לפני כשנתיים דרישה לבצע בקרה על כל הטמפרטורות של כל המקררים שמחזיקים את התרופות למיניהם, אם זה בסופר פארמים, אם זה בחנויות הפארמה האחרות, כדי לוודא שתרופה מסוימת שצריכה להישמר בטמפרטורה מסוימת, באמת נשמרה בטמפרטורה הזאת לכל אורך חיי התרופה. אז המוצר מבוסס IoT, אבל בפועל המכרז הוא לא מכרז IoT, ולכן צריך להבין ש-IoT זה בעצם טכנולוגיה מאפשרת, אנחנו לא נראה מכרזי IoT, IoT הוא איתנו והוא יישאר איתנו, העובדה שאנחנו רואים את הגרף הזה, המשמעות שלו זה שהוא איתנו, הוא כבר הפך להיות מבאז למציאות, זה לא משהו שיעלם איתנו, זה מה שמראה הגרף שיורד פה, ואנחנו נראה את זה בכל דבר שאנחנו נחפש אותו. אילן, תודה רבה, תתחיל עוד, לסיים. עוד משפט אחד אני מסיים, אין ספק שכל דיווייס שאנחנו נקנה בשנים הקרובות יהיה בתוכו עשרות IoTs, וזה מה שהופך את הכמויות להיות 125 מיליארד דיווייסים. אז תודה לכם, ובזה אנחנו נסיים. תודה רבה רבה לאילן. אנחנו עוברים לדובר הבא. הדובר הבא זה אופיר פרנק, הוא מייסד ושותף ב-Settlewise, כמו שאתם רואים. Settlewise היא חברה שפיתחה פלטפורמה ייחודית ליישוב סכסוכים, שנתמכת על ידי Artificial Intelligence. הפלטפורמה מספקת פתרון מהיר וצודק למיליוני סכסוכים בזירות המסחר הגלובליות, כמו גם לאלו שאינם מטופלים על ידי המוסדות הקיימים, תוך שמירה על אנונימיות וללא הטיות. בהצלחה אופיר, 10 הדקות שלך מתחילות עכשיו. תודה רבה. 3:30. 3:30? 3:30. זה לא נאמר אלא. זה בסדר אם אנחנו מקדימים, אלא אם כן אתה מעדיף להמתין. אנחנו עומדים בזמנים, בדיוק, 3:30, מי שירצה יכול לבוא בין החדרים. אז בסדר, יש לכם למעשה 5 דקות. בסדר גמור.
אוקיי. אז אופיר, אני אציג אותך שוב. לא, לא, בסדר. מה? איזה שהצטרפו. אוף, 15 רפות. בסדר, אז לא הבנתי אם אנחנו צריכים להמתין לשלוש וחצי בשביל לעבור, תחיל את ההזנקה הבאה. אבי ביקש להמתין כדי שאלו שעוברים מחדר לחדר יצטרפו. תמיד בזה. אז אני יכול להמשיך את ההרצאה שלי. אילן, אתה מוזמן. אני רק באותה הזדמנות יחדד שבעצם IoT, אני עושה קטעי קישור עד שיעברו האנשים ונתחיל את ההרצאה שלך. IoT הוא רלוונטי לכל ורטיקל שקיים היום, וזה לא משנה אם זה תחבורה, וזה לא משנה אם זה בריאות, וזה לא משנה אם זה תעשייה, וזה לא משנה כל דבר שהוא. זה עוטף אותנו מכל הכיוונים, ותחשבו גם, לא יודע, רובוטים שמנקים בריכות מים, הם בתוכם עם חיישני IoT שמשדרים החוצה. אני אוסיף עוד משפט אחד בנושא הזה, הכמות האדירה של מידע שנאסף מעולמות ה-IoT, לא יודע אם מישהו מכם חשב על זה, 125 מיליארד דיווייסים יהיו בשנת 2030, או 50 מיליארד דיווייסים היו בשנת 2020, תחשבו שכל אחד מהדיווייסים הזה משדר רק קילו בייט אחד של מידע פעם בדקה, תעשו מכפלות של הדבר הזה, תראו שמדובר על כמויות אסטרונומיות של מידע, וכאן בא לעזרתנו נושא שנקרא עולם ה-BI, שמאפשר לנו בעצם להוציא נתונים, להפיק תובנות מכמויות היסטריות של נתונים. אז IoT גם קשור ל-BI. אני יכול לעזור לך קצת, אילן, אם זה מעניין, אני ככה, חלק ממה שאני עושה זה מייעץ להרבה חברות סטארט-אפ בתחום הספורטק, אז העולם שלך של האינטרנט of Things משחק שם תפקיד משמעותי מניהול של ה-facilities, של ה... כן. נדלן ועד ניהול השחקנים ומעקב אחרי התנהלות של ספורטאים ובקרה על מצבם הפיזי ומלא מלא דברים אחרים וניהול המשחק, זה עולם באמת ענק וגדול. אני מסכים איתך, תחום, לא הזכרתי תחום, הזכרתי תחום הבריאות ותחום הספורט הוא חלק מתחום הבריאות, אפשר להגדיר אותו כתחום נפרד, אבל בהחלט בספורט יש הרבה מאוד, הרבה מאוד בנושא של IoT. אנחנו בספורט דרך אגב לא משתמשים בזה רק בתחום של הבריאות, אלא גם בבקרת ביצועים. כן, כן, אני מסכים, אני מסכים. גם בעולמות של ניהול דרך אגב, של באולם ספורט שצריך לנהל את השירותים ואת האסלה, את... מגיעים לאצטדיון ביום נתון, בשעה נתונה, אז אתה צריך לנהל את כל הדבר הזה, אז כאילו הכל נעשה באמצעות מערכות כאלה של... חיישנים שנמצאים בסביבה, ולראות מי הבן אדם הכי קרוב שנמצא לאזור התקלה, ואיך אתה מנייד אותו ומביא אותו לאותו זמן. והבטחה ואינסוף. כן, זה אינסופי הדבר הזה. יש לכם עוד דקה לדבר על זה. איזה יופי. דרך אגב, אנחנו לא דיברנו בכלל על השילוב שבין IoT לבין Artificial Intelligence, כלומר בינה מלאכותית. שזה גם כן משהו שהוא קשור מאוד אחד לשני היום. יש לנו היום פתרון, ודרך אגב, יש עוד טכנולוגיה שקשורה לזה, זה גם augmented reality, המציאות הרבודה. גם היא קשורה היום מאוד לעולמות האלה של IoT, כי כל הדיווייסים האלה שמשדרים, בסופו של דבר צריך לעשות איזושהי בינה מלאכותית עליהם, ולנתח מגמות, אפשר לעשות את זה באמצעות ה-BI, ולהפיק תובנות באמצעות ה-AI, ככה שהכל, כל זוג אותיות שתביאו קשור אחד לשני היום וקשור ל-IoT. לא סתם פתחתי ואמרתי ש-IoT זאת הטכנולוגיה המשבשת החזקה ביותר שאנחנו רואים אותה כאן היום. ומי שלא מכיר... טוב, ואני, אם זה בסדר, אני אציג את אופיר שוב. תודה, אילן. בכיף. הדובר שלנו עכשיו זה אופיר פרנק, מייסד ושותף בסדלווייז. שזו חברה שפיתחה פלטפורמה ייחודית ליישוב סכסוכים הנתמכת על ידי Artificial Intelligence. הפלטפורמה מספקת פתרון מהיר וצודק למיליוני סכסוכים בזירות המסחר הגלובליות, כמו גם לאלו שאינם מטופלים על ידי המוסדות הקיימים, תוך שמירה על אנונימיות וללא הטיות. אז אופיר, בהצלחה, 10 הדקות שלך מתחילות עכשיו. תודה רבה. אז כמו שאמרת, אנחנו סטלווייז, ואנחנו משנים את הדרך שבה מיישבים סכסוכים, וכמו ש...
כהמשך לשיחה, להרצאה של אילן, שלמעשה יש לנו כמעט אין סוף אפשרות לאינטראקציות בין אנשים, זה גם מייצר הזדמנויות לסכסוכים, חיכוכים, פערי ציפיות בין נותני שירותים, ובגלל זה העולם הופך להיות עמוס. רגע, למה לא עובר פה הזה? רגע, נראה שנייה. מצגת עושה לי איזה... רגע, עכשיו החליטה לרוץ מהר. עכשיו אתם רואים אותי, הכל בסדר? מעולה. אז כמו שאתם יודעים, העולם הולך ונסתם גם במערכות הקיימות. אופיר, סליחה. אופיר, רק תוודא שהמצגת שלך, בוא נראה שהשקפים עוברים. כן, כן, עכשיו זה עובר. או שלא עובר לכם. לא, אצלנו אנחנו לא רואים שזה עובר, אז תעשה סטופ. עובר, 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 אני רואה שעובר. רגע, זה עובר בסדר, הכל טוב, תתחיל מההתחלה. אוקיי, עכשיו בסדר? כן, כן, עובר. עכשיו אתה בשקף הראשון. יופי, אז עברתי לשקף השני. השקף השני... העולם הזה שהוא סתום בעומס גדול מאוד של המערכת, של כל המערכות שבאות לאמורות במצב הרגיל לתת פתרון למחלוקות, סכסוכים, מעבר לסכסוכים משפטיים, קלאסיים, פליליים, הרבה מאוד עומס שלמעשה מייצר לחץ שמעלה את המחיר של מה שנקרא שוויון הזדמנויות לייצר החלטות הוגנות וצודקות בסכסוכים, ובזבוז אדיר של משאבים של זמן. ובשביל זה יצרנו את המערכת שלנו, והחזון שלנו זה להוביל סטנדרט עולמי בכלל של פתרון סכסוכים בעולם הדיגיטלי, ולהיות למעשה הסטנדרט המוביל, כי העולם הזה הוא, יש שינוי דרסטי היום, או שינוי מבני כמו שראינו קודם גם, שלמעשה כל דבר יכול להיות מחובר מכל מקום בכל זמן, ואנשים התרגלו לקבל שירות בלחיצת כפתור ולקבל מידע בלחיצת כפתור ולעשות הרבה מאוד דברים בזמן קצר, ואנחנו לא רואים היום אנשים שילכו ולעמדו בבתי משפט בתור. ודבר שני, אנחנו רואים שהזמן והעומס למעשה מייצר הרבה מאוד בעיות, ומשם הבאנו את החזון והתחלנו לפתח ויצרנו את למעשה את הכלי הזה, את הפתרון שלנו, שהפתרון הזה בנוי משלושה חלקים. יש את המערכת ניהול שלנו שמבוססת על מערכת של AI ואלגוריתמיקה שיודעת לנהל את התיקים ולהעביר אותה מצד של הפרטיז לצד של המחליטים ולשקלל את ההחלטות, והיא עושה את כל התהליך הזה בצורה מאוד מאוד מורכבת, ויודעת לייצר גיוון של של מחליטים ולהפנות. זה תהליך מאוד מורכב שיצרנו. יצרנו גם באזור של הפרטיז, באזור של הצדדים, יצרנו למעשה תהליך מאוד מאוד מופשט של יצירת התיק, שלמעשה הצדדים, אנשים לא הולכים כל יום לבית משפט, או לא כל יום נמצאים במצב של סכסוך, והם צריכים מקום מאוד מאוד אינטואיטיבי וקל, ליצור בו את הקייס ולהזמין את הצד השני, וכל התהליך הזה שאנשים יעשו אותו ללא מייצג, יצרנו איזשהו טמפלט שכיום יש לנו אותו, ואפשר לעשות אותו גם בעברית וגם באנגלית, אבל זה יכול להיות מותאם לכל שפה. ובצד השני יצרנו פתרון ייחודי, ששם למעשה זה חלק מהדיסטראפט שלנו של עולם היישוב הסכסוכים, ש-900 שנה כמעט ולא השתנה, ויצרנו אזור של מחליטנים, שזה למעשה קהילת מחליטנים, שכל אדם יכול להירשם אליה. זה לא קהילת מומחים, זה קהילה של מחליטים, שכל אחד יכול להירשם, לייצר פרופיל, וברגע שיש לו פרופיל הוא מתנהל בתוך הקהילה הזאת, ושם ברגע שיש לנו קייס, הקייס מופץ לכמות מסוימת של מחליטנים. ה-32 הראשונים שעושים אונבורד הופכים להיות המחליטים באותו קייס, כל ההתנהלה. ומה שיוחד אצלנו זה שההחלטה אחד נעשית בצורה אנונימית ואישית של כל מחליטן, זאת אומרת שאין אצלנו כמו בג'ורי האמריקאי איזושהי הטייה, בגלל שיושבים 32 סביב שולחן עגול ומקבלים החלטה ומתדיינים עליה, אלא כל אחד מחליט לבד. והדבר הנוסף שיצרנו זה יצרנו כלי החלטה שהוא לא מבוסס טקסט, אלא מבוסס סרגל החלטה. הדבר הזה מאפשר לנו לייצר שקלול של ההחלטה,
ובדרך הזאת אנחנו קל לנו לייצר אגריגציה של ההחלטות, של 32 החלטות להחלטה אחודה, שמייצרת החלטה איכותית. המוצר הראשון או המוצר שבחרנו להציג לכם הוא חלק מהתפיסה של העולם הדיגיטלי, כי הוא מבטא מאוד את השינוי של העולם הדיגיטלי היום. זה כלכלת הפלטפורמות, כולנו מכירים וכולנו משתמשים היום בכל מיני פלטפורמות, מ-Airbnb ל-Walt לאינסוף אפליקציות, פלטפורמות אחרות. מה שמאפיין את הפלטפורמות האלה, שהן למעשה סוג של אזור מסחר ייחודי שמתאפיין בשירות יחסית מוגדר, שבו אנשים יכולים, שאותה אנשים יכולים לצרוך, והפלטפורמה מחברת בין נותני השירותים לבין הצרכנים. ואחת הבעיות בסביבות האלה שיש פערי ציפיות, כי היום זה כבר לא כמו בימים של תחילת האינטרנט, שאנשים היו קונים באי-ביי מוצרים והיה מגיע, לא הגיע, נשבר, לא נשבר, אלא היום הקונפליקטים הולכים להיות מורכבים. ושם אנחנו נכנסים ויצרנו כלי שלמעשה אנחנו כסרט פארטי נותנים פתרון ליישוב סכסוכים בתוך הפלטפורמה, ומנגישים את הפלטפורמה שלנו, את הפתרונות שלנו, מה שעוזר לשני הצדדים בתוך הפלטפורמה, משתמשי הפלטפורמה וגם למותג עצמו, שזה הפלטפורמה עצמה, לשמור על איזשהו סביבה נקייה עם יכולת לקבל החלטות בלתי מוטות, ולשם אנחנו נכנסים. זה הדף נחיתה שלנו, זה חלק מהמוצר שלנו, שלמעשה מה שאפשר לראות פה זה שהוא מאוד מאוד נקי, מאוד אינטואיטיבי, ומאפשר לאנשים להתמצות די בקלות. הם נכנסים לדף הנחיתה, הם יוצרים את הקייס, מזמינים את הצד השני, וברגע שנוצר הקייס הוא עובר לקהילת מחליטים. מה שאנחנו רואים פה זה דף, ככה נראה תיק אצלנו, שבניגוד למה שאנשים רגילים לראות, שהולך עורך דין ואיך מזהים עורך דין ברחוב, רואים אחריו מזוודה ענקית נגררת, כאילו אתה רואה בן אדם הולך, אתה רואה שהוא לא נוסע לחוץ לארץ, אבל הוא הולך עם תיק ענק. אז זה ככה נראה עורך דין. אנחנו יצרנו כלי מאוד נוח, שמעשה בדף אחד רואים את כל התיק, בצורה מאוד מאוד שווה. אפשר פה לגלול, כמובן, פה לקחתי רק, צילמתי פרינט סקרין של המוצר, אבל אפשר לגלול ולראות את כל התיק בפנים. שני הצדדים הם אנונימיים, ויש פה אזור של אפשרות לשאול שאלות ולקבל תשובות, זאת אומרת, מי שיושב כמחליט בתיק יכול לנווט, לשאול, לקבל, ברגע שנשאלו מספיק שאלות בתיק, לפתח אזור ההחלטה, ואז המחליטנים יכולים לקבל החלטה. ולמעשה מה שיצרנו זה כלי מאוד מאוד הוגן. 32 החלטות היו מעורבות בהחלטה, בכל החלטה, זאת אומרת שאנחנו מייצרים מגוון גדול של החלטות בתוך כל החלטה. זה לא החלטה של בן אדם אחד שככה בא לו, אלא יש פה החלטה משוקללת. המהירות שאנחנו עושים את זה, זה שמהרגע שהתיק עלה למערכת, אנחנו בתוך 72 שעות יודעים להביא החלטה, ומה שיפה פה, מכיוון שהיום אנחנו חיים בסביבה מאוד מאוד נגישה ומונגשת, וכל אחד יכול למצוא את הזמן שנוח לו להיכנס ולטפל ולהגיש את התיק, או להיות מעורב כמקבל החלטה, ויצרנו סביבה שהיא, בניגוד למערכות המשפטיות היום, רוב המערכות מצריכות שאנשים יהיו נוכחים בתהליך. זאת אומרת, גם בבית משפט וגם בתהליכים של גישור וגם בתהליכים של בוררות, ברוב המקרים, אנשים צריכים להיות, לקחת חלק פעיל בהליך עצמו. אצלנו התהליך יכול להתבצע בסיגמנטים, זה דבר שמאפשר באמת גמישות של 24/7, לא רק בהצהרה אלא גם בפועל, וכל אחד בזמנו הפנוי יכול לקחת חלק בתהליך. אנחנו, העולם של ה-ODR, ADR, סביבת המתחרים בעולמות האלה, זו סביבה שמתפתחת היום בעולם, זו סביבה שהיא חלק מהעולם של ה-Legal Tech, שלמעשה מייצר, רוב עולם ה-Legal Tech הוא עולם שעוסק בעיקר במתן כלים לניהול מהיר יותר ונוח יותר וניהול של התיקים במשרדי עורכי הדין. הכלי שלנו ועוד כלים בעולמות של ה-ODR, זה כלים שלמעשה מייצרים גם הנגשה של כלי החלטה. אנחנו בין הכלים הבודדים שגם נותנים החלטה, זאת אומרת, לא רק שאנחנו מייצרים את הפלטפורמה, אלא אנחנו גם מספקים את ההחלטה בפועל,
וזה חלק מהייחודיות שלנו בתוך העולם הזה. הספקתי, אני חושב, בול. יש לך עוד איזה דקה. יש לי עוד דקה. אז אני קצת אספר על, על האתגרים היום של העולם הזה, שהוא עולם של טכנולוגיות שמצד אחד אנשים מאוד מאוד גמישים, כבר יש לכולם על הטלפונים שלהם את כרטיסי האשראי ומגיעים לקורקינט ברחוב ומשלמים עם, עם כרטיס אשראי ולוקחים קורקינט. הקורקינט הזה בהרבה הרבה מקרים הוא לא קורקינט ישראלי, והחברה שמזכירה אותו היא חברה שיושבת במקום אחר בעולם, ואזור היישוב הסכסוכים הוא הרבה פעמים נמצא... רותי, כשאת רוצה לעצור אותי, תעשי לי סימן. ולמעשה מה שאנחנו רואים היום, שאזורי השיפוט הם אזורי שיפוט גלובליים, והרבה פעמים אנשים במדינה קצה אחת כזאת או אחרת, משתמשים במוצר שהם לא יודעים בכלל שאזור השיפוט שלו ואזור השיפוטי שלו הוא בכלל במדינה שלישית שהוא בכלל לא מודע לה, והקלות של השימוש לפעמים לא מבטא את הבעיות שבאות אחר כך, ואנחנו מציעים את עצמנו לתוך העולמות האלה לאפשר לאנשים באותו זירה ובאותו לבל ובאותה סביבה שבה הם יצרו את האירוע להמשיך ולהתקיים בו, ושם גם לפתור את הבעיות שיש להם. תודה רבה אופיר, תודה רבה. יש לנו עוד 3 דקות עד הדובר הבא. אילן, אתה רוצה בינתיים להתכונן לראות שאתה מצליח להציג ונתחיל ברבע ל? התכוונת לאריק? אריק, כן, נכון, התכוונתי לאריק, סליחה. יס, בסדר, רואים? רואים מצוין. מעולה. אז נחכה, נמתין עוד דקה לאנשים שעוברים בין החדרים. תודה. רותי, את רוצה שבינתיים נדבר על כדורסל? אפשר, הייתי פעם בנבחרת, אין בעיה. אה, באמת? כן, אבל התוצאות היו 2-0, 1-0. זה לא היה נבחרת מקצועית. זה העיקר שעושים ספורט. נכון. ביום יום אני מתעסק בכדורסל, אז... מנהל טיפול של מכבי תל אביב כדורסל, אז אני מבקש שלא נפתח פה עכשיו בעקבות התוצאות האחרונות, שיחה שלי. לא, אצלנו בבית, אצלנו בבית אני בעדך. טוב, אנחנו מתחילים, אז... בהצלחה. תודה רבה לך. והדובר הבא זה באמת אריק רייזר, הוא יועץ אסטרטגי שמלווה ארגונים בתהליכי אימוץ סביבת עבודה דיגיטלית ומוכנות לעולם העבודה העתידי. ההרצאה שלו תדון במהפכת הדיגיטל והטכנולוגיה החכמה מהפן הארגוני. מהם האתגרים העומדים בפני הארגונים, העומדים בפני הארגונים, תהליכי אימוץ יישומים דיגיטליים מעבר לטכנולוגיה, על מה מומלץ לתת דגש כדי להוציא את המיטב מהטכנולוגיה, ולמה חשוב להשקיע בעובדים על מנת להשיג הצלחה. אז גם לך בהצלחה, אריק, ו10 הדקות שלך יתחילו עכשיו. תודה. שלום לכולם, נעים מאוד. אני מאוד שמח להיות פה. אני מראה קצת כמו קצת אף מוזר, כי אני לא איש טכנולוגיה בכלל. ארגון ושיטות, שיפור תהליכים ארגוניים. בשנים האחרונות אני מתעסק קצת עם דיגיטל קולבוריישן, משם קצת זלג והתקדם לדיגיטל וורקפלייס עד לפיוטר אוף וורק, ויש לי הרבה מה להגיד מבחינת הארגון על הטכנולוגיה.
אז אני, מה שנקרא, נציג הארגון. נתחיל. שנת 1999, אני סמנכ"ל תפעול של סטארט-אפ שעוסק במערכת לניהול ידע למוקדי שירות לקוחות. פתאום הגיע, נוחת פתאום הבשורה הגדולה, מערכות CRM, למה שלא לנהל את הלקוחות שלנו בדרך המחשב, את כל הכרטיסיות ואת הפתקים ואת הטבלאות, נרכז במקום אחד. כולם עפו על זה, מכרו מערכות טכנולוגיות כמו לחמניות, כולם קנו, כל ארגון שחשב לעצמו קנה, הזמן עובר ומגלים שפשוט 70% מהפרויקטים נכשלו. מכל מיני סיבות שהם, זה לא משנה מה. נקפוץ כמעט 20 שנה קדימה, מגיע באז חדש, הטרנספורמציה הדיגיטלית. כולם השתמשו בביטוי הזה, בין אם בהקשר הנכון או בהקשר הלא נכון, כולם עשו טרנספורמציה וכולם עשו דיגיטל, והיה חגיגה וקנו כל מיני יישומים דיגיטליים וכו' וכו' וכו', ממשיך להגיע הזמן. עוד פעם, 70% מהפרויקטים של טרנספורמציה דיגיטלית נכשלים, על פי פורבס דיברו מדברים על 84, והיום כשאנחנו עומדים בפני המהפכה התעשייתית הרביעית, שבו הכל בעצם טכנולוגיה, גם עכשיו אנחנו מתחילים לראות כל מיני דברים מאוד מוזרים, כמו מערכות אנליטיקה שארגונים קונים ולא מצליחים להוציא את המידע כמו שצריך, משקפות VR בשביל הדרכה שלא, שוכבות כאבן לשאלה הופכים, אפילו מערכות IoT ששמו בכל משרדים או חדרי ישיבות בשביל לתת את המידע על הארגון, גם שם זה מושבע. אז בעצם, אם אנחנו מסתכלים על זה ככה, אז רוב בעצם הפרויקטים הטכנולוגיים של הקדמה נכשלים. השאלה היא למה? בגלל שהפרויקטים הטכנולוגיים לא קשורים לטכנולוגיה. הפרויקטים של הטרנספורמציה הדיגיטלית זה משהו שקשור לאנשים, זה קשור לעובדים שמפעילים אותם, זה קשור, הטכנולוגיה היא רק האנייבלר שלנו, ומה שקורה, הארגונים רצו ישר לטכנולוגיה, כי הרבה יותר קל להתעסק בטכנולוגיה מאשר תרבות ארגונית, הרבה יותר סקסי לראות דברים נוצצים שקורים מהמסכים, מאשר להתחיל לדבר על ניהול השינוי, וזו הסיבה העיקרית שבעצם אפשר לראות שנכשלו הקונה ויש לא ממוסדת, יש הרבה סיבות, אבל הסיבה העיקרית היא שהייתה ריצה אדירה לטכנולוגיה בלי לחשוב על היוזרים. ולכן מה שאני רוצה למסור פה את המסר ששנייה אחת לפני שרצים לטכנולוגיה, דקה אחת, צריך לחשוב על כמה דברים. אני הבאתי שלושה נושאים עיקריים שאני חושב שהם מייצגים, יש עוד הרבה נושאים, אבל אני רוצה לדבר על שלושתם, על אסטרטגיה, על התכנון של ההטמעה ועל המוכנות של העובדים. לגבי אסטרטגיה, דבר ראשון שההנהלה צריכה להבין את הטכנולוגיה. לא ברמת הביץ ובייץ, אבל לא רק צריכה לדעת מה הם עושים. היה סקר בקרב מנהלי IT, ששאלו אותם כמה אחוזים מהמנהלים שלהם מבינים מה זה ענן. אפילו שכולם משתמשים בזום, 92% אמרו שהבכירים לא יודעים מה זה ענן, איך ענן עובד. עכשיו, זה חשוב שהמנהלים, שמקבלי ההחלטות יבינו איך הטכנולוגיה עובדת, כי ברגע שהם מבינים, אז הרבה יותר קל להקצות משאבים, להקצות כסף, להבין לאיפה רוצים ללכת, לעשות חזון של לראות באמת איך נראה הארגון, כולל כל הדברים שמשפיעים על הטכנולוגיה מסביב, גם תרבות וגם עובדים וגם תהליכי עבודה, כמובן נדבר על זה, וגם נותנים חסות אמיתית. לא רק נותנים חסות כן כן ונמצאים בהשקה, אלא ממש נמצאים ודוחפים את זה מהצד שלהם, כי הם מבינים שזה ישפר את הארגון שלהם. אבל הבסיס הוא שהם יבינו בעצם איך הטכנולוגיה עובדת. וזה מה שצריך לעשות. לא צריך לעשות עכשיו סמינרים עמוקים, מספיק משהו כמו שנקרא AI for dummies, בלי לפגוע להם בכבוד, וממשיכים הלאה. דבר השני, זה חייב להיות חיבור ליעדי ארגון ולפעילות שלו.
זה לא משהו שמלווה את הארגון. כשנדבר דרך אגב על טרנספורמציה דיגיטלית, אני מדבר על טרנספורמציה דיגיטלית פנים ארגונית. אני לא מדבר עכשיו על כל מיני מערכות למסעות לקוח, או כל מיני, כן, מדבר על העובדים בפנים, על השימוש בדיגיטל ככלי עבודה, על השימוש בדיגיטל כאמצעי תקשורת ושיתוף. זה חייב להיות חלק מהאקוסיסטם הארגוני. זה לא יכול לנחות פתאום כמשהו, חידוש מרענן שישנה את הארגון, כי זה לא ישנה את הארגון. הארגון היום יום שלו חזק מכל דבר אחר, ולכן צריך להבין את התרומה שלהם. וגם כשמגדירים מטרות ויעדים, לא נותנים משהו פלואידי כזה של תוך שנה יהיה לנו X יוזרים, תוך שנה נשתמש ב-Y דוחות, אלא ממש לדבר על דברים שלכולם ברור, מההנהלה ועד המטמיע האחרון, כדי שכולם ידברו באותה שפה. אז אסטרטגיה זה משהו מאוד מאוד חשוב. גם ההטמעה, מי הוביל את ההטמעה? מי בצוות? דעה לא פופולרית במקום כזה, אני לא חושב שהאיש IT צריך להוביל את הטרנספורמציה הדיגיטלית, אני חושב שזה טעות. אני חושב שאיש הדיגיטל הוא איש שירות של הלקוח הסופי, אם זה HR, או אם זה, שומעים אותי? אוקיי, אם זה HR, או אם זה מרקטינג, או אם זה תפעול. מי שהלקוח הסופי, הוא צריך להבין את המערכת, הוא זה שצריך להוביל את השינוי. כי השינוי קורה אצלו, הוא מכיר את הניואנסים הקטנים. איש הטכנולוגיה לא מבין את הניואנסים הקטנים שקורים בתוך הארגון, הוא לא מבין תרבות ארגונית, הוא לא מבין דברים שמשתנים בגלל שהטכנולוגיה נכנסת. וגם הצוות, לחשוב רוחבית, כמה שיותר אנשים לרוחב הארגון, כי ככל שיש יותר דעות, והדעות הן נותנות, מחזקות אחת לשנייה, אנחנו נגדיל את החדשנות. ולכן צריך לחשוב מראש מי יהיה צוות ההטמעה ומי יוביל את הצוות. איך זה משתלב בתהליכי עבודה? איך זה משתלב ביום יום הארגוני? אם ניקח למשל דוגמה RPA. RPA זה מערכת לאוטומציה של תהליכים ששמים היום בארגונים שעושים כל מיני עבודות רוטיניות, אז נכנסת מכונה. אוקיי, אז יש טכנולוגיה שעושה את זה. אבל מה קורה עם המהירות של המכונה שהיא מוציאה משהו שאדם לא מצליח להוציא? האם צריך להאריך לזה? התשובה היא כן. איך זה משתלב לעובדים שצריכים לעבוד לצד מכונה? איך התהליכי העבודה בעצם עכשיו משתנים בגלל שנכנסת מכונה? כל דבר כזה צריך לתכנן הרבה לפני ההשקה של הטכנולוגיה. צריך לחשוב וצריך לתכנן ולראות מה קורה, איפה זה משפיע בכל מיני מעגלים. לא רק המעגל הקרוב של האוטפוט, אלא ממש במעגלים האחרים, עד לרמה של שינוי תרבותי. אפרופו שינוי תרבותי, אם פתאום יש עכשיו מערכת שנותנת שיתוף מידע, או שעכשיו אנחנו מכניסים מערכת כמו מנדי לצורך העניין, שכולם בונים ביחד את הלוז שלהם. אבל מה לעשות, התרבות הארגונית מאוד קשה. אז אין קורלציה בין המערכת, ובין מה שקורה בארגון. ולכן, אחד הדברים הכי קשים בטרנספורמציה דיגיטלית והתאמת טכנולוגיות, זה בעצם לשנות את התרבות הארגונית, להתאים, לשנות את המיינדסט של המנהלים ושל העובדים, ולהשתמש בטכנולוגיה. וכמובן שחייב להיות תוכנית הטמעה רחבה, זה לא רק הדרכה של ההדרכה הטכנית של המוצר, וזה לא רק מה זה עושה, ולא רק איך נראית תחנת העבודה, זה גם איך מכינים את העובדים, כבר נדבר על זה בשלב הבא, איך עושים הדרכות שהן יותר רחבות לשינוי המיינדסט, איך ההטמעה הפוגעת פוגשת התרבות, כלומר כל הדברים האלה עוד לפני שרצינו לטכנולוגיה, אני ממש ממש ממליץ לעשות את זה, אפילו לפחות לחשוב על זה, לעשות שעושים את זה, כי זה ה-70% שדיברתי בהתחלה, ה-70% כישלון. הדבר האחרון זה מוכנות עובדים, כי בסופו של דבר הם האנד יוזרים, הם משתמשים בזה, גם לשימוש שלהם וגם לשימוש של הארגון, והם חייבים להיות מוכנים. כשעשו ניתוחים של למה נפלו טרנספורמציה דיגיטלית, אז הראשון היה שלא הייתה אסטרטגיה מראש, והשני הייתה שלא הייתה, העובדים לא היו מוכנים לזה. עובד חייב שיהיה לו איזשהו אינסנטיב להשתמש במערכת. הוא לא יכול להשתמש במערכת סתם ככה. אם ניתן לו עכשיו CRM ויגיד לו תכניס נתונים של הלקוח, הוא לא יכניס, כי יש לו גם ככה הרבה עבודה. זה בשבילו משהו שלא יכול לעזור לו.
לכן כל מערכת טכנולוגיה שנכנסת או דיגיטלית, צריך לחשוב מה, איך זה עוזר לעובד. זה משפר לו את זמן העבודה, זה נותן לו יותר זמן מנוחה, זה חוסך לו אימיילים, זה חייב להיות איזשהו אינסנטיב, חייב להיות איזשהו מניע שיניע את, את העובדים להשתמש בטכנולוגיה, וזה משהו שאפשר לאתר אותו די בקלות. זה משנה את היום-יום, דיברנו על ה-RPA. היי, נקראת סיום, סליחה. תודה, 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 תודה לך. אז דיברנו על ה-RPA, שמשנה את היום-יום, את הקצב שלו, את העבודה לצד מכונה, זה חייב, חייב לעשות את ה... חייב לבדוק איך זה מעצב. מאוד מאוד חשוב, זה מאוד, ואני רוצה להתמקד פה. חייב שיהיה לעובדים את המיומנויות המתאימות להשתמש בטכנולוגיה. אם אני נותן להם עכשיו משהו שדאטה, שהוא דאטה דריבן, ואין להם, אין להם יכולות של דאטה, הם לא ישתמשו בזה. עכשיו, כל מיומנויות אפשר ללמד. לכל טכנולוגיה יש מיומנויות שלה. אז נורא קל לראות את הנושא של אנליטיקה וחשיבה אנליטית, אבל גם בזום שהיינו בסגרים, אז אנשים פיתחו אוריינות דיגיטלית מאוד מהר, וזה גם מיומנות. לכן צריך לחשוב איזה מיומנויות צריכים לתת לעובד כדי שיהיה מוכן. והדבר האחרון והכי חשוב, זה לתקשר את השינוי, דיאלוג דו-כיווני. זה אומר שהעובד יודע לקראת למה הוא הולך, הוא לא נוחת עליו פתאום מערכת, הוא אומר מה מפריע לו, הוא משתנה ההטמעה בעקבות חוות דעת של העובד, ולכן כשיש תקשורת טובה, אז ההטמעה והאימוץ הוא הרבה יותר קל. תודה רבה. תודה רבה לך, תודה. אנחנו נמתין איזה שתי דקות, ובני בזמן הזה תנצל את הזמן בשביל להציג את השקפים שלך. בבקשה שרואים. את המצגת רואים, אותך, אני לא, הנה, אני רואה אותך עכשיו. אז דקה מתחילים. אריק, לפני שנתחיל, אני חייב להגיד שלא יכולתי להסכים איתך יותר, זה כל מילה מדויקת. מי מדבר? בני, המרצה שאחריך. בני מהטל, כן. נכון מאוד. נדבר על זה גם קצת בהרצאה הזאת. כן, זה משהו שנכתב בדם של ארגונים, זה בלי קלישאה. זה לא סתם ש-70% נכשל, זה באמת, הריצה לטכנולוגיה זה משהו שהוא מאוד בולט, בכל הטכנולוגיות. כי אנשי טכנולוגיה מנהלים פרויקטים תרבותיים. בלי להעליב את אנשי הטכנולוגיה, כן, לי אין ידע הזה, אני מקנה לרוב באנשי טכנולוגיה, אבל שכל אחד יעשה את מה שהוא חזק. זה מדהים. בהצלחה. מדהים כמה זה קשה. כן, בהחלט. אז זה יפה איכשהו כל הרצאה מתקשרת בהרצאה הבאה, ואנחנו נתקדם הלאה, אז אני אציג אותך בני, ותודה רבה. הדובר הבא זה הוא רב סרן בני מייסולס, ראש מדור תנופה טכנולוגית במפקדת חיל הטכנולוגיה והחזקה. הוא זוכה במקום הראשון בפרס הרמטכ"ל לחדשנות בתחום התייעלות כלכלית. בני ידבר על טרנספורמציה דיגיטלית בעולמות ההחזקה ויסקור את התהליכים שבוצעו בדגש על טרנספורמציה דיגיטלית מהאמל"ח והלוחם ועד המטה. החזקה אחרת, מה שנקרא Next Generation, היא תפיסה חדשנית ומתקדמת המיועדת לחיזוק הקצה המבצעי על ידי מעבר מהחזקה מסורתית להחזקה מבוססת מצב ומונעת נתונים, תוך ניטור האמל"ח ומניעת נזקים טרם התרחשותם, לצד שיפור מקצועיות הלוחם והמחזק. בהצלחה בני, 10 הדקות שלך מתחילות עכשיו. תודה רבה. טוב, לפני שנתחיל כמה דברים, הבינה שלנו זזה בחיל התנא ובתל, ולמה אני מתכוון, אז אני אראה לכם גם הדברים מהתקשורת. כן, אז קיצוץ של אנשי קבע, יש, זה לא סוד, יש פחות אנשי קבע,
וגם אנשי הקבע שיש, הם בדרך כלל הולכים, אפשר לשמור גם בתקשורת מה נפתח ומה לא, אז אפשר להבין שבאופן יחסי בחיל אתנה יש פחות אנשי קבע. עכשיו, שיש פחות אנשי קבע, אז צריך יותר חיילי חובה שיכנסו לתפקיד וידעו להיכנס על נעליים האלה, כי הם בסופו של דבר מי שנוגע באמל"ח. אז הם באים לפחות זמן, כי השירות קוצר, כרגע זה 2-8, הם מדברים על יותר, זה 10-15% משירות רגיל, זה הרבה זמן שקוצץ. והחיילים שמגיעים אלינו, הם מגיעים בלי רקע, הם לא יודעים להחזיק לעבודה, הם לא יודעים להחזיק, הם לא צבד, הם לא פלוק, הם לא שום דבר שיכול לעזור כדי להחזיק כלים. ולעומת כל הדברים האלה, הסיבוכיות של האמל"ח והטכנולוגיה רק מסתבכת, הדברים לא לגמרי מסתדרים. אז אל מול האתגרים האלה יש גם הזדמנויות. ואחד היתרונות, דרך אגב, של המצב שתיארתי קודם, שזה מצב רע, אבל הוא מאלץ אותך לעשות שינוי. אתה חייב להשתנות, כי אתה לא יכול להמשיך בצורה שהיית, וזה מה שעשינו כאן. עכשיו, אילן דיבר על כל הנושא של הבאזוורד, אז שמתי פה באזוורד, זו ריאליטי, תחליטו, אבל כל ה-IoT וקישוריות ולמידה נכונה וכל דברים, ונראה גם מה עשינו בהקשר הזה. אז בנינו אסטרטגיה חילית של איך אנחנו רואים את העתיד של החיל, וחוץ מהאסטרטגיה גם התחלנו לממש. אז אפשר לראות כאן, זה שרף קצת מסובך, אבל בגדול מה עשינו? עשינו סדר בכל המידע שיש לנו, המסודר והפחות מסודר, והנגשנו אותו. ומה עשינו? מצד ימין אפשר לראות את מקורות המידע שלנו. מקור מידע ראשון זה הלוחמים עצמם. הלוחמים עצמם הם הראשונים שרואים את התקלות, הם צריכים לעשות טיפול לפני תנועה, הם צריכים לעשות הרבה מאוד דברים. פיתחנו להם משהו פשוט מאוד, כן, בצבא זה קצת יותר מורכב, אבל עם אישורים ובתחום מידע וכל מיני סיפורים, אבל בסופו של דבר מה שקורה זה שללוחם יש אפליקציה שהוא מזין שם את התקלות, הוא מזין שם את הטיפולים שהוא עושה, וברגע שיש תקלה זה מדווח למי שצריך לקבל את זה, שזה איזשהו משלט שמקבל את המידע, וגם מי שבא אחרי זה לתקן. היה לנו אירוע גרוע מאוד של טנק שהתהפך, שטנק של להתהפך זה המון, גם המון כסף, זה גם פציעות של חיילים, כי אנשים התחלפו ופספסו את התקלות, הייתה תקלה באיזשהו רכיב, ופספסו את זה כי מישהו אמר למישהו באיזה וואטסאפ, הוא פספס את הוואטסאפ ופה שם התהפך. אני לא נכנסה לכוח של התושב שלנו, ולא נסתכל מנקודת המבט שלנו, כיחידות בעירייה שרוצות כן, לפריע קצת, אבל לא משנה, התהפך לנו טנק רק בגלל שהתפספס הוואטסאפ. מה שעשינו, אפליקציה מסודרת, כל התקלות בזמן אמת מגיעות למסך של מנהלים, למי שנותן את ההחזקה, ויכול לראות בכל רגע נתון איזו תקלה פתוחה, מה תוקן, מה לא תוקן, וגם המידע נכנס פנימה לתוך מערכות המידע הצהליות. זאת אומרת, אנחנו רק מהדבר הקטן הזה של לראות מה שהלוחם רואה, גילינו מידע מאוד מאוד משמעותי. כי מה שקורה בשגרה, יש תקלה, אתה בא, מתקן, הכל בסדר. אבל מה קורה בחירום? בחירום אתה לא יכול לבוא ולבוא ולתקן והכל בסדר, אז יש לזה משמעות כבדות, וזה חשוב מאוד להנגיש את הפרטים האלה לתוך מערכת המידע. אז זה מקום מידע אחד, הלוחם, והפתרון, מערכת פשוטה בטלפון הנייד שלו. מקום מידע שני זה המחזק, מי שעושה את הטיפולים. עד לאחרונה, הייתה נערת, היו באים, כותבים, עשיתי כך, עשיתי אחרת, אף אחד לא יודע מה קורה וכן הלאה. והמידע הזה הוא סופר חשוב, חשוב מאוד לדעת איזה חלפים, חלקי חילוף, צרכת על איזה, השתמשת בהם, באיזה כלים, כי בסופו של דבר, שואל לך שעת מנוע, זה כמה, אתה לא יכול לדעת כמה עולה לך אימון בלי הדברים האלה, ואתה לא יודע לעשות איתות כמו שצריך, ואתה לא יודע, אי אפשר להתנהל כמו שצריך בלי הדבר הזה. חלפים היו מנוהלים בסף, מן הסתם, אבל כל המידע החזקתי לא היה מתועד. עכשיו יש טאבלטים מוצפנים, וכל המידע שנבחן מועבר גם לאותו דאטאבייס. אז אנחנו רואים גם מה שהלוחם רואה, וגם מה שהבוחן רואה, מקצה לקצה, בפנים. מקור מידע שלישי זה הפלטפורמות עצמם. דיברו קודם על IoT, רכבים, טנקים יש בהם מחשבים, יש בהם חשנים, יש מיליון דברים, אבל אם זה, אתה צריך להגיע לטנק כדי לראות את זה, אתה מאבד המון מידע. אז מה שעשינו זה גם את המידע מהם בצורה מוצפנת, לא משנה איך, הנגשנו. זאת אומרת, כל מקורות המידע מגיעות, כל המקורות מגיעים בזמן אמת לאותו בסיס נתונים, לאותו משלט, וככה אפשר למנוע נזקים ולסבור הרבה מידע החזקתי. בצורה הזאת, אני לא רק שאני יודע כמה עולה קילומטר, אני יכול לדעת כמה עולה קילומטר נסועה ברמת הגולן, כמה עולה בנגב, וכמה עולה שטנוע, וכמה עולה פגז. עכשיו, פגז זה לא פגז, יש הלם ירי, זה עושה נזק למכלולים אחרים. ברגע שיש לך הרבה מאוד דאטה, אתה יכול לעשות דאטה סיינס, ואתה יכול לעשות המון דברים, ותכף נדבר על כמה מהם. אז זה מה שראינו מצד ימין. מצד שמאל יש כל מיני דברים של מטה ומשק, אז יש כל מיני, למשל, משמאל למטה, רואים כל מיני גורמים משקמים. בסופו של דבר פסלתי רכיב, הוא הולך לשיקום.
מה שהיה קורה לנו, בגלל שלא היה תקשורת בין מי שפעמה שהפריט לא תקין לבין מי שמשקם אותו, זה שהיינו שולחים פריטים לתיקון, הם היו מתוקנים חוזרים, היו חוזרות תקלות, חוזרים בחזק, הם לא היו יודעים למה הפריט נפסל, ואז באקספרטיז הם מתפספסים דברים. דבר שני, היה לנו קשה לעקוב אחרי הפסילות שווא. פסילת שווא זה אומר שפסלתי רכיב, אבל הוא בעצם תקין. שזה נזק גם כלכלי אדיר וקשירות, זה משפיע על, על הזמינות של הכלים. ולא יכולנו לסגור את המעגל הזה, כי מי שאומר שהפריט בעצם נפסל סתם, נמצא במקום אחד, ומי שפוסל נמצא במקום אחר, והמידע לא מתועד אלא בניירת, אז אין לך שום יכול לשפר מקצועיות. ברגע שאתה מקשר ביניהם, אתה יכול לשפר מאוד את המקצועיות שלך, וגם מתקשר פה משמאל למעלה, בית ספר לטנא, שהוא מגלה מה האפידמיות ואיפה יש פערי מקצועיות, והוא גם יודע לשפר ולהראות את המקצועיות. ובאמצע יש את הגורמים הטכניים, שהאמינות של הרכיבים ומה צריך לעשות ומה צריך לשפר מאוד חשובה להם. זאת אומרת, ברגע שאיחדנו את כל מקורות המידע והנגשנו אותו לכל מי שצריך בזמן אמת, אנחנו יכולים לעשות הרבה מאוד דברים ונרחיב על זה קצת עכשיו. עכשיו, כשאני אומר אנחנו, זה לא רק חיל הטנא, מדובר פה על מגה פרויקט עם הרבה מאוד שותפים, אז שותף אחד משמעותי זה מנהלת הרקם, שהיא גם אחראית על הטנקים וגם על עשתה הרבה בשביל לקדם את הפרויקט הזה, וגם החטיבה הטכנולוגית ליבשה, וגם השרשרת הספקה, וגם אגף התקשוב שזה מפלצת עם חמש גופים שונים, וכל אחד מהם סופר חשוב, וכל הגופים האלה לא עושים את זה כי הרמטכ"ל נתן פקודה שכולם עושים את זה, הם עושים את זה כי מאמינים בפרויקט, וזה מדהים, איכשהו כל הכוכבים התיישרו, וכל האנשים שהם בפוזיציות האלה רוצים לעשות את זה, ולקדם את זה, וזה אחד מהסיבות המשמעותיות שקיבלנו גם את הפרס. לא ברור איך זה עובד, אבל זה עובד מדהים, ונראה תכף מה הדבר הזה עושה. אנחנו גם בקשר עם האקדמיה ותעשיות וצבאות זרים וכן הלאה. אם במילה אחת אני צריך להסביר, במשפט אחד, מה אנחנו מנסים לעשות, זה השקף הזה, זה לדייק את מאמצי ההחזקה. בהחזקה מסורתית, גם ברכבים הפרטיים, יש שתי אפשרויות, או שאתה מחזק מוקדם מדי, או שאתה מחזק מאוחר מדי. אם אתה מחזק מוקדם מדי, אז אתה מאבד זמינות, כי הכלי בטיפול סתם, ואתה מבזבז שעות עבודה וחלקי חילוף, וזה סתם, כי זה מוקדם מדי. אבל אם זה מאוחר מדי, אז אתה יכול לגרום נזק למנוע שעולה מיליונים, מנוע שעולה כל המיליונים. או גרוע מזה, התקלה קורית לך במקום וזמן לא טובים, ואז אתה מדבר על חיי אדם. זאת אומרת, הדיוק חייב להיות מאוד מאוד מדויק, וזה מאוד חשוב, וגם כמו שאמרתי ברכבים שלנו, עושים טיפול פעם בשנה, או 20,000 קילומטר, לא משנה, כל אחד עם שגרת ההחזקה שלו, וזה לא משנה אם אתה נוסע 5 דקות לעבודה, ואתה נוסע כמו בן אדם, או שאתה עושה מהרכב שלך רכב שטח, כולם מקבלים אותו את ההחזקה. ברור שזה לא יעיל, ברור שזה לא נכון, זה איזשהו ממוצע של מוצאים, והמטרה שלנו כאן זה לבוא ולדייק בסיס המצב הטכני האמיתי של כל כלי וכלי. אז קצת מה שעשינו, לדוגמה רכבים, מבצענו, יש לנו כבר מאות רכבים שמנותרים בזמן אמת, ביום הראשון שהתחלנו לנטר, הצלנו מנוע ורכב. מה קרה? המנוע התחמם, בן אדם, מסתבר שהצוות בכלל לא היה... אני לא נכנס לשמות החברות, בסדר, יש פה הרבה חברות שותפות, גם אמרתי תעשיות, יש הרבה תעשיות שמשותפות מלאות לפרויקט, אבל בכוונה לא נכנס לזה רגע. ביום הראשון ששמנו את הטכנולוגיה, הצלנו רכב, פשוט הרכב התחמם, כל נוזל הקירור נשפך, אף אחד לא ידע מזה, פשוט אנשים קיבלו הודעה, אנשי הטנא קיבלו הודעות, בפקודו, בציר הגמי, דוממו את הרכב, ואז גילינו את מה שגילינו, הנהגים אפילו לא היו שם. אז ביום הראשון חסכנו לא רק 70,000 שקל, גם רכב, והדבר הקטן הזה החזיר את עצמו פי 10 תוך חצי שנה. מטורף. דבר נוסף, עשינו את זה בראשי גורר, ששם היכולת לקבל מידע אפילו גבוהה יותר. וגם עשינו את זה בטנקים, ששם זה הרבה יותר מסובך, כי לא רק שיש לך איום סייבר שהוא משמעותי, יש לך גם ביטחון המידע הוא קשה, כי גם המידע עצמו, גם אם לא פורצים, רק קוראים אותו, זה כבר אסור שזה יקרה. אז עשינו את אותו דבר לטנקים, וגם כאן אנחנו יכולים לראות מה תקין, מה תקול, אני יכול מהמחשב שלי להגיד לבן אדם 460 בבית ספר לשריון, מה מצב המצברים שלו, ואם הוא צריך לעשות ככה או אחרת, והיכולות פה הן... אין סופיות, זה באמת שזה מהפכה וזה משנה את כל עולם ההחזקה מקצה לקצה, בין מי שעושה את ההחזקה בפועל לבין מי שעושה אחות מצב במטה וכן הלאה. דבר נוסף שאנחנו עושים עם זה תחקורים אגמיים, זאת אומרת אני יודע איפה הטנק נמצא, מה רואה הכוונת, מה רואה התותח, בגלל שהכל זה חיישנים והכל זה נתונים והכל מועבר, ואני יודע גם מה המקום בארץ, זאת אומרת אני יכול לבוא ולעשות תחקור ולהביא את כל האנשים איפה היה הטנק הזה, מה הוא ראה, מה הוא עשה, וככה גם עושים תחקורים של אירועים חריגים, אבל חוץ מאירוע חריג אני גם יכול לעשות תחקור מבצעי, מה המרחק בין הכלים, איפה היו הכלים שלך, אתה יכול ממש לשפר את המקצועיות של כל השרשרת. פתחנו איזשהו אתר כזה ברשת הצבאית, בכל רגע
נתון, אפשר להיכנס לראות מה מצב הרכבים בכל מסגרת, מה מצב הכשירות של הכלים בכל מסגרת ומסגרת, על בסיס שלוש מקורות המידע שדיברנו עליהם. בהקשר של מקצועיות והתאמה לדור, אז פיתחנו גם מאמנים, אפשר לראות כאן סימולטור VR של חילוץ, שפומה כלי המחלץ, מחולץ, מזג אוויר, קרקע, מי שעשה את העבודה הטכנית פה זה היה רפת. אפשר, מי שרואה, הוא לא רואה את זה ככה, הוא ממש רואה טנק בגודל אמיתי, עומד מולו ונותן הנחיות ופקודות לנהג לנסוע לפה לשם, עם ירי ועם אויב ועם הכל, והכל מובנה כחלק מהתהליך הזה, זה כבר מוטמע בצורה משמעותית, וזה עובד. זהו, אני מגיע לכדי סיכום. אז קודם כל, באמת שזה מהפכה וזה די מדהים. אני רוצה להתחיל, כדי לא לצבור את הכל בכמה שזה טוב ויפה, אני רוצה לדבר על האתגרים. והאתגר הראשון ששמתי פה זה באמת האתגר שעליו דיבר אריק. זה קודם כל אתגר תרבותי. זה שינוי, זה מאוד מאוד... בני, יש לך עוד דקה לאתגרים, בעצמך. זה מאתגר, אבל אני אצליח. אז שינוי תרבותי, גם של המחזיקים, גם של הלוחמים, בסוף אנחנו רגילים להתבסס על ניסיון, וכאן אתה אומר לא, אתה הולך להתבסס על הנתונים. על הנתונים, ואתה מתמש, ועושים בקרה, ועושים, אבל זה עובד, וברגע שבאמת מייצר ערך, והוא נותן, והוא לא צריך לרדוף אחרי 10 מערכות שונות, אז זה משרת גם את האינטרס שם. ארכיטקטורה, כי אני רוצה לתת מענה לכלים מלפני 40 שנה, ולכלים שרק עכשיו יוצאים לעוד 40 שנה, צריך להתאים להכל, מורכב, אבל קורה. ניהול פרויקטלי מאוד משמעותי, כי כמו שאמרתי, זה לא כתב מינוי, זה עבודה, כי אנשים מאמינים והם רוצים שזה יקרה. כל הנושא של סייבר והגנת וביטחון מידע, זה סיכון עיקרי עם הרבה מאוד תשומת לב והרבה רגולציה, ולא לעשות דברים פזיזים ולעשות את הדברים נכון. אנחנו מדברים פה על אחד המחוללים, זה החזר השקעה. אז אנחנו מסתכלים על הכל בצורה מאוד מאוד כלכלית עם כלכלנים, ולראות שכל דבר מחזיר את עצמו, וזה לא רק מגניב ועושה ונותן ערך מוצאי, אלא גם נותן ערך כלכלי. יש לנו דילמות, כמה להתערב, אם אני מפריע לאימון עכשיו כי יש איזה משהו שאני לא בטוח לגביו או לא, וכמה אמון נהיה במערכת אם אני אפריע יותר מדי, יש פה מתח שאנחנו מנהלים אותו, והדבר האחרון שהוא גם סיכון, אבל הוא פשוט שיותר, זה הטכנולוגיה. אז תודה רבה, כיף להיות כאן. אפשר שאלה קטנה בבקשה? כן, יש עוד דקה ממש. כן, שאלה. הפרויקט הזה נראה מאוד מעניין ומאוד יפה. הבעיה המרכזית שלי שהוא בעצם חושף בצורה ממוחשבת את המיקום של כל יחידות הצבא. אז בגדול זה לא נכון, בסדר? אני לא אכנס למענה הגנה ואיך עושים את זה נכון, אני לא מדבר על זה, אבל בגדול זה לא נכון. טוב, אני... תודה רבה, תודה. אוקיי. בינתיים, בזמן שהלל בודק אם הוא יכול להציג, אני יכול, אני יכול להציג. רק אני רוצה להגיד מילה אחת לבני. איפה היית לפני 25 שנה? אני גם התהפכתי עם טנק, וגם נתקעתי 3 ימים באיזה חור בלבנון, שלא יכלו לבוא לחלץ אותנו. החילוץ עלה למעלה מחצי מיליון שקל, כדי לחלץ טנק תקוע בעומק הרצועה. אז אם היית המערכות שלך, אז יכול להיות שהם חוסכים, יכול להיות שאתה מחזיר את ה-ROI כבר מלפני 25 שנה. יש מאוד להגיד, זה לא אני מציג פה, כי אני מנהל את זה, אבל זה כל השותפים. זה נראה מדהים, זה נראה מדהים. אני מקנה, אני מקנה בך שיצא לך להיות בכזה פרויקט, בכזה פרויקט. אבל הלל, זה לא היה מביא אותך לאיפה שאתה היום. לא משנה, אבל אני ראיתי את זה, וזה בתור אחד שחיית את מה שהוא דיבר עליו, של להיות שם בשטח עם טנק כפוך, והכל, אני ממש מקנה בו, כי לעשות כזה פרויקט נראה לי מדהים. תודה רבה. רגע, אז אני חייבת להציג, סליחה, אנחנו נעמוד בזמנים. אפשר עכשיו לעבור בין החדרים, אבל ממליצה מאוד לא לעבור. אני עושה שיתוף, כן? כן, תעשה שיתוף, תודה. תודה, בני. הדובר הקרוב זה הלל קוברובסקי. הלל הוא עתידן טכנולוגי, הוא מומחה רב תחומי לחדשנות והגנת סייבר. בהרצאה שלו אנחנו נשמע כיצד השפיעו עלינו השנתיים האחרונות מבחינת קצב אימוץ טכנולוגי, ואיך זה השפיע על תחום הגנת הפרטיות והבטחת הסייבר. אז עוד פעם, זה מתקשר להרצאה הקודמת. בהצלחה, הלל, נתחיל את ה-10 דקות. אותי, 10 דקות או 15 דקות? כי רשום שם 15. זה טיפה יותר מ-10 דקות יוצא, אבל הנטייה היא עד שמתחילים, עד שזה. בוא נראה. קדימה, אז כמה שאני אשים בסטופר. טוב, התחלתי, תעצרי אותי. אז טוב, שלום, ככה בלי הקדמות, רגע רק אני אזיז את זה, מה הדבר הכי חשוב שלמדנו בשנתיים האחרונות,
כן, אני לא אשאל אתכם, כי אני חוסך רגע את הזמן. אני חושב שאחד הדברים שלמדנו, מי שלא מזה את התמונה זה נושא דאנוס, אבל דווקא בחרתי לקחת משהו שנכתב בימי שלמה המלך, שמקהלת, מה שהיה הוא שיהיה, ומה שנעשה הוא שיעשה, ואין חדש תחת השמש, אז מה שגילינו בשנתיים האחרונות, שהדבר היחידי שאנחנו יכולים להגיד עליו כקבוע, הוא השינוי. כלומר, אם יש משהו שאנחנו יכולים לדעת בוודאות, שהעתיד מזמן לנו המון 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 שינויים, ובקצב הרבה יותר גבוה ממה שאנחנו רגילים, בחלק מהמקרים, וזה גורם אפילו למעט חשש, הקצב של החדשנות הטכנולוגית היא הרבה יותר מהירה ממה שאנחנו בני האדם מסוגלים להקל, להסתגל ולהבין את זה. בסדר? הרבה יותר מהר. אני לא חושב שמישהו ציפה בשנתיים האחרונות לכל כך הרבה שינויים תרבותיים, חברתיים, כלכליים, שינויים בהרגלי הצריכה, שינויים טכנולוגיים, גלובליזציה, שינויים גיאופוליטיים כל כך מורכבים שקרו בשנתיים האחרונות. אני גם לא חושב שמישהו ציפה על הניסוי של נרולינק, שממש הלכה למעשה אילון מאסק הכריז על Human Version 2, כן? אם אנחנו יכולים כבר להתחבר לשכבת הקורטקס ולקבל מידע ולהוציא מידע, אנחנו בהחלט כבר מסתכלים על העידן הבא, לשלב הבא באבולוציה של בני האדם, ואני חושב שמישהו אי פעם חשב שמרק אחד, מרק פנגולין אחד יכול לשבש פלנטה, אבל כן, זה העולם שאנחנו נמצאים, אף אחד לא יכול לחזות את העתיד, גם לא אני, גם אם לא למדת תואר שלישי, אתה יכול בתואר שלישי בחקר עתידים, אתה כן יכול לנסות להבין את ההווה, וממנו לבנות תרחישים שונים בהסתברויות, איזה תרחיש יש לו סיכוי יותר גבוה כנראה להתקיים, כדי להכין את עצמך, את הילדים שלך, את העסק שלך, את החברה, את האנושות, לקראת העתיד לבוא. אנחנו כבר נמצאים קרוב ל-25 שנה בעידן שנקרא העידן המשובש. ומכיוון שאנחנו ככה לחוצים בזמן, אני לא מדבר על כל התופעות, בחרתי שניים מהותיות וקשות ומורגשות. העידן הראשון נקרא עידן אי-הוודאות. השפעות כלכליות, חברתיות, טכנולוגיות, גיאופוליטיות, מזיזות את הרצפה מתחת לרגליים, אנחנו קשה לנו לקבל החלטות מקצועיות, עסקיות, לאומיות, גלובליות, בינלאומיות, אנחנו לא מצליחים לעשות את זה. למה? האי-וודאות גדול מתמיד, וזה היה עוד הרבה לפני הקורונה. דבר אחד שאני יכול להגיד, וקשה להתווכח על זה, כשאנחנו מסתכלים על סיכום שנת 2021, משבר הקורונה, או איך שלא תקראו לו, הביא חדשנות טכנולוגית, קידם את העולם מבחינה טכנולוגית, באופן שאנחנו צריכים להגיד למשבר הזה תודה. כלומר, כשאנחנו נסתכל עוד 20 שנה, על השנים של שנת 2020 ו-2021, אנחנו נגיד, וואו, זה הייתה שנה משמעותית לאנושות, שבה האנושות עשתה קפיצה. כמה קפיצה? עוד שנייה אני אראה. אנחנו נמצאים בעידן שנקרא עידן עודף המידע. אם לפני 100 שנה מעט אנשים ידעו לקרוא, רמת האנאלפביתיות הייתה מאוד מאוד גבוהה, היום כשבודקים זה פחות מ-7% מאוכלוסיית העולם, לא יודעים לקרוא, כולם יודעים לקרוא, אבל מעבר לזה, כשמסתכלים על קצב הכפלת המידע, אז אם אנחנו בתחילת המאה ה-20 דיברו על הכפלת הידע האנושי כל 100 שנה, אנחנו מדברים על זה שבין שנת 2010 ל-2020, קצב הכפלת המידע היה כל שנתיים. עכשיו תקשיבו ותקשיבו טוב, כי זה, גם אותי זה יעזר. אם אנחנו מסתכלים על יחידת מידע שנקראת מיליארד טראבייט, כן, טראבייט, סליחה, לא טראבייט, טראבייט, מיליארד טראבייט זה נקרא זטה בייט. ב-2010 הערכה הייתה שכמות הדאטה בעולם, כן, שנשמרת בעננים, במחשבים הפרטיים, בכל העולם, היא בסביבות ה-20 זטה בייט. אנחנו מדברים על זה שכבר ב-2020 הערכה היא שמדברים על 70 זטה בייט, ועכשיו תשבו טוב, תראו איזה קצב הכפלת מידע מטורפת, בסדר? אנחנו כבר, זה לא מ-70
ל-140, מ-70 ל-200. כלומר, כבר הערכה שאנחנו לקראת 2025, נגיע לאחסון מידע בעולם קרוב ל-20 זטה-בייט. בסדר? באמצע המצגת. רגע, שנייה. סליחה על התקלה, אני פשוט לא נמצא אצלי במשרד. אז הכמות מידע היא באופן שאי אפשר להבין אותו, אי אפשר להכיל אותו. על סתם דקה אחת של אינטרנט בשנת 2019, ואני בכוונה שמתי את השקף הזה, כדי רק שתראו את הקפיצה, אז בדקה אחת, שכרגע עכשיו ירדה לי מהזמן של המצגת, ב-2019 נשלחו כמעט 200 מיליון אימיילים, כמעט 42 מיליון הודעות של וואטסאפ, כן? דקה אחת היא שווה ל-700 שעות צפייה של אנשים בנטפליקס, ובדקה אחת של אינטרנט, כן? כמה אנשים הכירו בטינדר? קרוב ל-1.5 מיליון אנשים. זה מטורף. לא חושב שהאנושות אי פעם האמינה שהיא תהיה במצב כזה, אבל אם מסתכלים רגע, ויש הרבה נתונים מעניינים לראות, אבל אני דווקא לוקח את הנתון הזה כי הוא באמת הכי מעניין. בכל דקה אחת שאנחנו עכשיו סופרים על השעון, עולים 500 שעות של סרטונים חדשים לרשת יוטיוב. זה מטורף, זה בלתי ניתן לאומדן, זה בלתי ניתן, זה מרוץ שבו אנחנו מבינים שאין לנו סיכוי בעתיד לדעת, להבין ולהפנים את כל כמות הדאטה שנצברת. זה מעבר לכל קנה מידה שאנחנו יכולים לתאר, לדמיין או להבין. אם אנחנו מסתכלים, נכון לספטמבר 2021, והלכתי לבדוק את זה, מי הם 10 החברות הכי עשירות בעולם? אפל במקום הראשון, מייקרוסופט במקום השני, אמזון במקום הרביעי, במקום השלישי הייתה חברת נפט מסעודיה, ויתרתי עליה, גוגל במקום החמישי, פייסבוק, טסלה במקום השמיני, אל תתבלבלו, זה לא רק חברה של רכבים, ואליבאבה בקלאוד, אליבאבה בכלל, כל הקבוצה, במקום התשיעי. כולם הם חברות של דאטה. זה מה שמעניין אותם, זה מה שמניע אותם, זה מה שאכפת להם. את אמזון לא מעניין למכור ספרים, את פייסבוק לא מעניין הפוסטים שלכם, גם את גוגל לא מעניין מה אתם מחפשים במנוע החיפוש, את גוגל מעניין מה היא עושה עם המידע הזה שהיא אוספת עלינו. אבל זה גם טלטל אותנו. אני רוצה רגע להראות כמה אנחנו צריכים להגיד תודה, תודה למשבר הקורונה, תודה. טכנולוגיות שהיו תקועות פה שנים, התחננו שישתמשו בהן, כמו למידה מרחוק. אני מתעסק עם למידה מרחוק למעלה מעשור, והיית צריך להסביר לאנשים ולהתחנן, תבואו לוובינר והיו עושים לך טובה, כי מה אני עכשיו יתחיל להתאמץ בשביל להפעיל איזה תוכנה, יעבוד לי, לא יעבוד לי, איך יעבוד לי. תראו כמה מהר העולם השתנה. עד שהגיעו ל-50 מיליון אנשים שטסו במטוס, עברו כמעט 70 שנה. בסדר? אבל אם מסתכלים רגע על דברים טכנולוגיים וכמה מהר זה מתחיל להתקצר, זה מתחיל להתקצר, ובכוונה יש פה את הדוגמה של פוקימון גו, שזה משחק שהגיע ל-50 מיליון משתמשים לפחות מ-19 ימים. אבל אנחנו ראינו משהו מדהים, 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 ב-20. בארבעה חודשים הראשונים של שנת 2020, קצב האימוץ הטכנולוגי, כן? וכל מה שקשור לדיגיטל של בנקאות חכמה, משלוחים, שירותים, קניות ברשת, כל מה שקשור לעולם המובייל, הקפיצה הייתה באחוזים יותר, כמעט, סליחה, יותר מעשר שנים שקדמו לה. כלומר, שתבינו את השינוי שהאנושות עברה פה, באימוץ טכנולוגי, כשאתה שם חרב על הצוואר לאנושות, והיא אומרת, או שכן, או שהיא תחדל מלהתקיים, תראו כמה מהר זה קרה. רותי, כמה זמן יש לי? רותי? בעיקרון זה מצפצף עוד כמה שניות, אבל אנחנו... כי חשבתי 15 דקות, אבל בסדר, אז... תני לי רגע את הערכה שאני יודע למה לדלג. עוד 2 דקות אתה מסיים. טוב. אז איפה שלא תסתכלו על זה, על כל מדד,
גם מבחינת בני הנוער, גם מבחינת הפחתה של ביוקרטיה, בסדר? המעבר של המדינה לעבוד באמצעים דיגיטליים, דברים שהיו תקועים פה שנים, גם במדינת ישראל התעוררו והתחילו לאמץ את הדיגיטל לטובת האזרח, לטובת התושב, אם זה במוניציפלי. אנחנו, כל מה שראינו בשנתיים האחרונות, זה חגיגה של טכנולוגיה, זה חגיגה שבה ראינו את האנושות עושה קפיצת מדרגה, בצורה אני חושב שאי אפשר להאמין. אבל יש גם את הפן הפחות טוב. הפן הפחות טוב, אולי טוב, תלוי איך מסתכלים על זה, שאנחנו גם נהיינו טיפה יותר מודעים לעניין של הפרטיות שלנו, של מה שעושים עם המידע שלנו. רק בשביל לתת רגע איזשהו תיאור קטן, כי הרבה ראו את זה, זה בעברית נקרא מסכי השן, באנגלית קוראים זה, זה סושל דילמה, סרטון שהפיקה נטפליקס, כמה מצחיק העניין, כן? נטפליקס חברה של דאטה, שכל ההתמחות שלה זה דאטה, לא רק סרטים. ברגע ששידרו את הסדרה הזאת בנטפליקס, זה גרם לאזרחים בארצות הברית, 79% מהמנויים של נטפליקס, בדקו את זה, הלכו לשנות את הגדרת הפרטיות שלהם בפייסבוק ובאינסטגרם. בסדר? למה? כי הם פתאום הבינו מה עושים עם המידע הזה שהם מעלים. והאמרה הכל כך מפורסמת שאם קיבלת את המוצר בחינם, אתה הוא המוצר, פתאום התחילה יותר ויותר לחלחל. עכשיו, מכיוון שיש לי בדיוק דקה, אני ככה קופץ לבסוף. תראו, בסופו של דבר, ואני רוצה פה ללכת רגע לצד העסקי, בסופו של דבר, יש כבר מחקרים שמראים על מודלים חדשים, שנקראים privacy, סליחה, pay for privacy, כן? וכלכלת הנתונים האישיים, כן? privacy data economic, שבו יהיה מודלים שאתה תוכל לקנות את הפרטיות שלך. כלומר, אם אתה תוריד אפליקציה, יהיה לך אפליקציה בחינם, ואז משתמשים בנתונים שלך, או אפליקציה בתשלום, ואז יש שמירה על הנתונים שלך, ואף אחד לא חשוף אליהם. זה נקודה אחת שבהחלט חייבים להסתכל אליה לעתיד. בסדר גמור. סיימת 12 דקות, אמרתי 15, אבל בסדר. כל הכבוד, כל הכבוד. אין בעיה. אז בזמן תודה רבה ותהנו. בזמן שמיכל את מוזמנת להציג, הלל, אני אספר לך שאני מהפיתוח העסקי של מרכז החדשנות של סיגייט, אז ככל שיש יותר דאטה לנו זה יותר טוב, כי אנחנו מתעסקים בחומרה. ברור, גם הדובר לפניי, בני, הזכיר את העניין של מה עושים עם הדאטה. השאלה אם אתה עושה אותו, אם אתה עושה איתו דברים טובים, ועושה איתו דברים פחות טובים, ואחריי, אלופת האלופות מיכל, ואני לא אגזור לה את הזמן, מיכל, נשיקות ובהצלחה. תודה, דודי, מיכל, אני דקה מציגה אותך, בסדר? אנחנו נמתין שיהיה מעברים בין החדרים, וכולם יצטרפו להרצאה שלך גם. אני כמובן מצטער על רעש, שאני פשוט לא במשרד, והשתלטתי פה על איזשהו משרד, רק לא תיארתי לעצמי שכל שנייה הבטיחו לי את הדלת. אז אני מצטער על כל ההפרעות שהיה אותי. זה בסדר גמור, רק פעם אחת שמענו טוב, אילן, disruption זה בטבעי, זה לא להצטער על זה. מיכל, אנחנו אוהבים disruption, אם אין disruption, אנחנו מתחילים לפחד שמשהו לא בסדר קרה. ממש כך, בדיוק. אז אני חושב שצריכים ללמוד לאהוב את זה. נכון. לגמרי. אז הנה, מיכל, אני אציג אותך, ואת מוזמנת להתחיל מיד אחרי. אז מיכל זיגלמן, היא מייסדת ומנכ"לית דואליטי, וסוף סוף דוברת ממין נקבה. מיכל מפתחת את מודל הניהול הדואלי לניהול סביבות אי-וודאות ומורכבות. תדבר על מה נדרש מארגון כדי להניע טרנספורמציה דיגיטלית. בהצלחה. מודל הניהול הדואלי... רגע, מודל הניהול הדואלי הוא מספק מבט מערכתי על תהליך הטרנספורמציה הדיגיטלית כתהליך מורכב, המתפתח בתוך אקוסיסטם עסקי מרובה שחקנים, השלכות ויחסי גומלין גלויים וסמויים. ניהול אסטרטגי של מגוון הטרנספורמציות המרכיבות את התהליך הוא חיוני להצלחת הארגון במעבר על העידן הדיגיטלי, אז מרתק לשמוע, ובהצלחה מיכל, הדקות שלך מתחילות עכשיו.
תודה רבה רותי וצהריים טובים, אני שמחה לפגוש את כל מי שהצטרף אלינו, אז אני מקשיבה ככה לאורך הוובינר הזה והמעבר לעידן הדיגיטלי, כמה אתגרים, כמה פרספקטיבות, כמה זוויות, איזה אתגר עצום הדבר הזה, בניית יכולות דיגיטליות. עבור ארגונים כיום זה כבר מזמן לא nice to have, זה must have, בעולם שדוער במהירות לעבר בינה מלאכותית, בלוקצ'יין, אינטרנט של הדברים ששמענו פה, מחשוב קוונטי, ההצלחה של ארגון לבנות את היכולות הדיגיטליות שמתאימות לו, הופכת בעצם לגורם מפתח, game changer, שיקבע אם הארגון הזה ימשיך לייצר ערך ללקוחות שלו ולהיות שחקן תחרותי בזירה, או שהוא פשוט ייעלם וישמט מהזירה העסקית. אז חברים, אם כל כך הרבה מונח על הכף במעבר לדיגיטל, אז עולה שאלה, למה כל כך הרבה חברות נכשלות בטרנספורמציה דיגיטלית? אז רגע, המצגת לא עוברת, לא מתחלפת, בואו ננסה שוב, שיתוף. אז חברת הייעוץ BCG ערכה מחקר בקרב כ-1,000 ארגונים, חשוב לציין, ממגזרים מגוונים, ארגונים שביצעו תהליכי טרנספורמציה, והמחקר הזה חושף נתון מדאיג, 70% בערך מתהליכי טרנספורמציה דיגיטלית לא משיגים את היעדים שלהם או נכשלים. עכשיו, אם אנחנו רוצים להפוך את זה למשהו עוד יותר מוחשי את הנתון הזה, אז מה שזה אומר, המשמעות הפרקטית היא שמתוך 1.3 טריליון דולר, שהושקעו ב-2020 על תהליכי הטרנספורמציה דיגיטלית, 900 מיליארד דולר ירדו לטמיון או לא מיצו את ההשקעה. עכשיו, זה נתון שהוא פנטסטי, הוא נתון דמיוני, ומה שחשוב להבין זה שזה קורה, לא תגידו בחברות חלשות, זה קורה בחברות מובילות שוק, חברות שהן חביבות המשקיעים, ולרוב יש לזה כמובן השלכות עמוקות על חוויית הלקוח, על הצמיחה של הארגון, על היתרון התחרותי שלו. אז שאלה בסיסית שעולה מהדבר הזה היא כמובן, מה נדרש מארגון כדי להצליח בטרנספורמציה דיגיטלית, כדי להצטרף לאחוזי הצלחה ולהגביר את לעידן הדיגיטל בשלום. אז אם אנחנו מסתכלים על טרנספורמציה דיגיטלית, אז נאמר כאן, וגם אנחנו יודעים היום, שזה לא רק טכנולוגיה, ורז הייפרמן ידידי, שנמצא איתנו, מרבה לכתוב ולדבר על זה, טרנספורמציה דיגיטלית, יש בה בתוכה נדרשים כל כך הרבה תהליכים, כל כך הרבה תתי טרנספורמציות, כל כך הרבה הקשרים ארגוניים, עסקיים, אסטרטגיים, שהמערכת הזאת היא הרבה הרבה ביונד דיגיטל, וכמובן שיש שם הרבה מאוד שחקנים, בין אם זה הנתונים ותשתיות דיגיטליות ותהליכים ארגוניים או מודל עסקי, תהליכים עסקיים, ובין אם זה טלנט או התנהגות ארגונית ותרבות, כל כך הרבה גורמים, אבל מה העניין שחוץ מהעובדה שדרך אגב כל כך הרבה משתתפים, כבר הופך את התהליך הזה שנקרא טרנספורמציה דיגיטלית, פר הגדרה שלו לתהליך שהוא מורכב, כי יש שם הרבה מאוד שחקנים שכל אחד מהם תופס תפקיד, וקשה לנו להגיד בכל ארגון מי יהיה ה-game changer שיקבע את ההצלחה של התהליך. אבל אם נוסיף לזה את העובדה שכל התהליכים האלה, כל התתי טרנספורמציות האלה, הם קשורים אחד לשני ביחסי גומלין, הם משפיעים ומושפעים אחד מהשני, בהרבה צורות שאנחנו יודעים לתאר אותם, ובהרבה צורות שאנחנו לא יודעים לתאר אותם, ולא יכולים להבטיח בוודאות מה יקרה לטרנספורמציה ברגע שהתרבות היא לא לגמרי מתאימה, או ברגע שאנשים לא שינו את המיינדסט, או ברגע שלא היו לנו את התשתיות העולמות, הדבר הזה הוא פשוט מערכת מורכבת פר הגדרתה. עכשיו נשאלת השאלה בתוך מערכת מורכבת כזאת, עכשיו בואו נראה מה באמת הסיכויים שלנו להיכנס לתוך מערכת כזאת, הטרנספורמציה הדיגיטלית, כמערכת, כתהליך כל כך מורכב, ולעשות את הדבר הזה, אתם יודעים מה? לא מאחוז אחוזי הצלחה, אבל בוודאי שלא הייתי רוצה כארגון להיזרק ל-70% שכושלים בתהליך הזה. אז אם נוסיף למורכבות,
באה חברת מקינזי, ובעצם עשתה מחקר בקרב למעלה מ-2,000 מנהלים וארגונים, ומה מסתבר מהמחקר הזה? ש-33% מהאתגרים שמנהלים ומנהלי חדשנות ודיגיטל מתארים כאתגרים בתהליך הטרנספורמציה הדיגיטלית, הם בכלל אתגרים שקשורים לתרבות ולהתנהגות. עכשיו, ניקח את כל הסיפור הזה, את הרשת המורכבת הזאת, את העובדה שהרבה מההצלחה שלה קשור בתרבות והתנהגות, עכשיו השאלה מה אנחנו עושים עם זה. אז מודל הדיול הדואלי מציע ומגדיר שני ממדים שמתקיימים בכל מערכת מורכבת. ממד אחד שמדבר על תהליכים שהם מובנים, הם תהליכים מוחשיים, קונקרטיים, תהליכים לינאריים, יש עליהם שליטים כמו חקר נתונים, הם ניתנים לתכנון, הם ניתנים למדידה, התהליכים האלה מאופיינים ברמה גבוהה של סדר וודאות, בדרך כלל הם גם גלויים וחשופים לעין. בו זמנית, המודל הדואלי מגדיר ממד נוסף של תהליכים, תופעות ותהליכים, שהם תהליכים מופשטים, תהליכים שלא כל כך ניתנים למדידה ישירה, כמו התנהגות, פחד מלקיחת סיכונים, תעוזה, שיתוף פעולה, מוטיבציה, פרגון בין מחלקות, שיתוף פעולה בין מחלקות ועוד ממדים נוספים שהם בדרך כלל מופשטים יותר, קשה לתכנן אותם, ומן הסתם הם מאופיינים באי סדר יותר גדול, ברמת אי ודאות יותר גדולה, כי כמובן שהם אמורפים ופחות יש לנו שליטה עליהם, לעתים הם גם ברובם סמויים מן העין. והמודל הדואלי מציע ששני הממדים, גם המובנה וגם המופשט, מתקיימים בו זמנית בכל מערכת מורכבת, הם לכאורה סותרים זה את זה, ולכן מתקיים ביניהם מתח תמידי. עכשיו, כדי להוביל שינוי בהצלחה, על פי המודל הזה, אנחנו כדי להוביל תהליך שהוא שלם, שמתייחס לכל האספקטים של התהליך ושלמותו, ארגון חייב לתת מענה אסטרטגי לשני הממדים האלה, גם המופשט וגם המדויק, כדי, מה שנקרא, להרים את הכפפה בשלמותה ולתת פתרון או מענה הולם לכל האספקטים שמשתתפים בתהליך. ההסתכלות של המודל הדואלי מעניינת ברגע שאנחנו מיישמים אותה על טרנספורמציה דיגיטלית, כי היא חושפת למעשה את שני הממדים שקיימים באופן טבעי בתוך תהליכי טרנספורמציה דיגיטלית, שני ממדים שארגונים מתמודדים איתם באופן טבעי, ביום יום, ואנחנו רואים אותם, והם מימד אחד שהוא המימד הנראה לעין, הגלוי, ואלה הטכנולוגיות, הדאטה, האסטרטגיות, התקציבים, הטלנטים שיש לנו, תהליכים ארגוני, מודל ארגוני, ובו זמנית את התהליכים הסמויים מן העין שמשתתפים באופן סמוי, מופשק, שלא יודעים בדיוק לשים אותם באקסל, אבל הם game changers, וזה היכולת לשנות מיינדסט, לאמץ אוריינטציה של העולם החדש, להתחבר לחזון ארוך טווח, ההתנהגויות, הפחדים, ולמעשה, אם אנחנו צריכים להסתכל על זה, אפשר לומר שהטרנספורמציה הדיגיטלית, כתהליך שהוא דואלי באמת, שיש בו סמוי וגלוי, היא מתנהגת במידה רבה כמו קרחון, שכולנו יודעים שהקצה הגלוי של הקרחון הוא החלק הלא גדול, החלק הסמוי של הקרחון שעושה את ההבדל הרבה פעמים, הוא נמצא בחלק הסמוי. כמובן, חברים, מן הסתם, שמרבית הארגונים משקיעים ומתמקדים בחלק הגלוי, באותם חלקים שהם ניתנים לשליטה מן הסתם, וניתנים לתכנון באופן ארגונים אוהבים ודאות. מה שאנחנו פה... זה פרספקטיבה אחת שהמשקפיים הדואליות יכולה לחשוף ברגע שאנחנו מלבישים אותה על תהליכי טרנספורמציה דיגיטלית. ובואו ננסה מה קורה כשאנחנו מלבישים את המשקפיים הדואליות האלה על תהליכי חדשנות. חדשנות טכנולוגית, חדשנות דיגיטלית וחדשנות בכלל. אז מה מסתבר? שגם בתהליכי חדשנות יש תהליכים שהם קשורים ברמה גבוהה של סדר. אלה תהליכים שמה שנקרא בתפיסת החדשנות המשבשת שהגה פרופסור קריסטנסון, קלייטון קריסטנסון מהרווארד ביזנס סקול, הם sustaining innovation, זאת אומרת אלה תהליכים של חדשנות משפרת,
הם מופנים כדי לשפר ולשדרג את מוצרי הליבה של הארגון, אלה לרוב תהליכים שהם לינאריים, הם קשורים ברמה גבוהה של סדר, רמה גבוהה של תכנון, של ודאות, הארגון יודע בדרך כלל לעשות את הדברים, כי זה קשור למודלים ולתהליכים של הארגון, זה בליבת הארגון. במקביל, יש סוג נוסף של תהליכים שהם חדשנות רדיקלית, שזאת החדשנות הדיסרפטיב, המשבשת, שהם בדרך כלל מופנים כדי לפתח מוצרים ושירותים שהם לא בליבת העסקים של הארגון. הם מופנים כדי לבנות מודל עסקי שהוא אחר מזה שהארגון רגיל לעשות איתו ביזנס. אלה תהליכים שהארגון הוא בודק אותם כניסוי ותהייה, אין לו שם נתיב ברור איך להתקדם, ולכן אלה תהליכים שהם יותר כאוטיים, הם קשורים ברמת אי-וודאות גדולה יותר, בכניסה לאזורים שזה אזורי דמדומים שהארגון לא יודע מה מחכה לו שם, וגם קשה לומר שיש יועצים שיוכלו בוודאות לומר לו מה יקרה כשהוא ייכנס לשם. ולמעשה שני האופני הפעולה האלה או שני סוגי התהליכי חדשנות האלה חייבים להתקיים בעידן המשבש בתוך ארגון, כדי שארגון יערך בצורה ראויה לעידן החדש, לעידן הדיגיטלי, התהליכים של הסדר והתהליכים של האי-סדר. עכשיו, כמובן שבמסגרת הזמן אני לא אעשה כאן את הסקר שמאוד מעניין, אז אני כבר אגלה לכם שאם אנחנו חושבים לאן ארגונים נוטים, כמובן, מן הסתם, שוב, מרבית הארגונים מתמקדים ומשקיעים בתהליכים הלינאריים, המשמרים, המשפרים, לעומת התהליכים שהם כאוטיים ומשבשים, מהסיבות הברורות שארגון לא ממהר להיכנס לאזור הכאוס ולאזור החוסר ודאות. אז אם אנחנו חוזרים ושואלים את השאלה הזאת... מיכל, דקה, בסדר? בסדר גמור. מה נדרש לארגון כדי להגביר את הסיכויים שלו להצליח בטרנספורמציה דיגיטלית? אז קודם כל, המון דברים, המון פקטורים משחקים תפקיד. אבל אם אנחנו מסתכלים על הפרספקטיבה, מן הסתם זהו תהליך שיש בו דואליות, וההצלחה של הארגון לנווט ולאזן ולהרים את הכפפה גם לתהליכים גלויים וגם לתהליכים סמויים, גם לתהליכים שיש בהם סדר גבוה וגם לתהליכים שהם כאוטיים, כשלמעשה כל אחד מסוגי התהליכים האלה הוא טרנספורמציה בשני עצמה. מדובר פה בארבע טרנספורמציות שהארגון צריך לעבוד עם כולן ביחד כדי להגביר את הסיכויים שלו להצליח בתהליכי טרנספורמציה דיגיטלית. אז אני עומדת כמובן בזמנים, ותודה רבה על ההקשבה. תודה רבה, מיכל. בוא ניקח את הזמן, תומר, אתה רוצה בינתיים להרים את המצגת שלך, ונמתין דקה למעברים בין החדרים, ואני אציג אותך עוד דקה. והנה, עלינו. רגע, השאלה היא איך אתה רואה את זה, כי אנחנו לא רואים את זה כמצגת, אז אם אתה... אני רואה את זה מצוין כמצגת, אבל כנראה שאתם לא... אז תעשה אנג'ה ושאר עוד פעם, בסדר? אוקיי. עכשיו רואים? לא, אנחנו רואים את זה כמו פאורפוינט, עם הערות וכל. סטופ שיירינג, מה עוד יכול... איזה? זה F5. F5, אוקיי. בוא נצא מזה רגע. משהו קורה? לא, אתה לא משתף. לא, אין פה עוד משהו. הנה, עכשיו מגיע משהו. מגיע. F5 עכשיו. עכשיו תעשה, אתה רואה את זה כמו מצגת? נכון. אז עכשיו תעשה unshare ו-share, תנסה. זה אמור לעבוד, ככה הסבירו שיש איזושהי... stop share, והנה share. כן. אוקיי. מזל טוב. כל הכבוד. אז הנה אני אציג אותך. תומר רז הוא הדובר הבא, אחד לפני האחרון.
הוא משמש כדירקטור IT בחברות יצרניות, במקביל מרצה על טכנולוגיות ושינוי ומנטור בקורסי מנהיגות דיגיטלית. ההרצאה של תומר תעסוק בקונספט של המהפכה התעשייתית הרביעית, Industry 4.0, שהותנעה ב-2011. המהפכה הזאת מבוססת על טרנספורמציה דיגיטלית בעולמות התפעול ובטכנולוגיות מתקדמות שישנו את עולם העבודה. בהרצאה ננסה ביחד להבין למה אין דוגמאות להצלחה בחברות התעשיות המסורתיות, בעוד שרוב המנכ"לים משוכנעים שהם חייבים להיות שם, ואפילו חושבים שהם שם. ויותר מכל, ההרצאה תדון באתגרים, שאם ננהל אותם, אז תקטין את הסיכוי לכישלון. אז תומר, בהצלחה 10 דקות וטיפה יותר. טיפה, עכשיו. טיפה. אז טוב. תודה רבה, רותי. שומעים, רואים? כן. מעולה. אז יאללה. אז אני ככה הקשבתי לרוב ההרצאות האחרון, ונרד קצת ממעוף הציפור לתוך קווי הייצור וקצת לגריז, ולחברות שיש להן פחות כסף, חברות תעשייתיות מסורתיות, לא צבא ולא הייטק, ובעצם איך אני קשור לעניין, לפני 10 שנים הקמנו, היינו 11 שנה, היינו אמורים להקים מחלבה, או הקמנו מחלבה בדרום הארץ, וחיפשנו טכנולוגיות מתקדמות, כחלק מהסיבוב הגענו לגרמניה, ובחברה ש... היה לו מוצר, מערכת מס, תכף נדבר על זה, נפגשנו איתה ופתאום היא סיפרה לי איזה מהפכה תעשייתית שקורית בגרמניה, זה היה 2011, וכן, זה בעצם ההתחלה של המהפכה, שחברות IT בעצם התחילו לתת מוצרים לקווי הייצור, ומאז אני באינדסטרי 4, בדיגיטל, דיגיטל לידרשיפ, ונתחיל במצגת. בעצם למה אנחנו מדברים על טכנולוגיות, למה אנחנו מדברים על אינדסטרי 4, למה אנחנו מדברים על טרנספורמציה דיגיטלית? כי זו תקופה של הרבה מדי שינויים ואתגרים, ובעוצמה גבוהה. הפרודוקטיביות קצת נתקעה בשנים האחרונות, אם אנחנו מסתכלים עכשיו על הקורונה, אז יש לנו בעוד רגע גם אינפלציה מאוד גדולה, השוק משתנה, הלקוחות, דורשים דברים אחרים כשהסחורה תגיע להם יותר מהר, יותר איכותית, יותר זולה. יש לנו תחרות לא רק מקומית אלא גלובליזציה, למרות שהיא קצת נתקעה לנו אולי בזכות הקורונה ובזכות שרשראות ההספקה שנתקעו כמעט לגמרי. אנחנו נדרשים כחברות להוריד עלויות, הטכנולוגיות משתנות, יש הרבה מאוד מה שאנחנו קוראים דיגיטל, ויש כמובן disruptive technology, מה שכמובן הלל דיבר על זה לא מעט. כוח האדם משתנה, אנחנו אי שם לפני הקורונה או בעשור האחרון, מדברים על הכניסה של דור הזד לעולם העבודה, אנשים שקצת מסתכלים אחרת על עולם העבודה, והנה אנחנו כבר מדברים בחודשים האחרונים על דבר שנקרא The Great Resignation, כלומר גם אותם עבדים שנהנו לעבוד כמונו לאורך השנים, פתאום כבר לא רוצים את זה, נהנים לי לגור בבית, נהנים לגור אצל ההורים, נהנים לאכול את החסכונות שלהם, ודבר נוסף שנוצר, ואילי כמובן הזכיר אותו, אנחנו מדברים על remote working. אם פעם היינו רגילים ללכלך את הידיים בקווי הייצור, או להיות במשרד ליד קווי הייצור, פתאום יש לנו כבר שתי רמות של עובדים, עובדים שחייבים להגיע לעבודה, ועובדים שלא. כל הדבר הזה גורם בעצם לעולם התעשייה, כמובן לשקשק. וארגונים בכדי לשרוד צריכים לייצר את השינוי הזה, את אותה טרנספורמציה. על דיגיטל טרנספורמיישן דיברתם כל היום, מבחינתי בסופו של דבר, כשאני מסתכל על עולם התפעול ועל העולם שלי, ואני כבר 25 שנה בעולם ה-IT, יש דאטה, אנחנו צריכים להפוך אותה לאינפו, כלומר להרבה יותר מידע, אנחנו צריכים לקבל אותה בריל טיים, אנחנו צריכים להפסיק לעבוד עם ניירות, מבחינתי זה דיגיטל טרנספורמיישן, כמובן בשביל שהוא יקרה, צריכים להתנהל כל מיני תהליכים מקבילים, וכמובן שזה לא תהליך שהוא דיגיטל, שהוא תהליך שהוא רק טכנולוגי, ואני חושב שהזכירו את זה לא מעט, שהוא תרבותי ומנהיגותי, ואיך הארגון מתעסק מסביב לזה, אבל מאוד מאוד חשוב שאנחנו מדברים על טרנספורמציה, או על אינדסטרי 4, אנחנו לא מדברים על פתרון נקודתי, אנחנו לא מדברים על קו ייצור, אנחנו לא מדברים על אפליקציה לעובד, אנחנו מדברים על state of mind אחר לארגון, שאיתו כמובן אתה יכול להתחיל להתמודד עם שינויים דחופים, להיות אג'ילי, להיות מהיר, להיות יעיל, להשתפר, להיות איכותי. אז כשאנחנו מדברים על אינדסטרי 4, מבחינתי זה טרנספורמציה דיגיטלית תפעולי, תהליך מובנה של לימוד שינויים וטכנולוגיות, התועלות של אינדסטרי 4, אני לא ילאה אתכם, אבל בסופו של דבר המטרה להעלות את, את רמות הייצור, את רמות האיכות, את רמות הלוגיסטיקה, אם אנחנו מסתכלים על ה-Holy Grail של העולם האחרון, ומדברים על זה
על, של העולם הזה, ומדברים בזה מקינזי, KPMG ודלויט, אם אנחנו נעשה אינדסטרי 4, ה-ROE שלנו ישתפר, האיכות שלנו ישתפר, התחזיות שלנו ישתפרו לאין ארוך, כלומר, נייצר את מה שצריך, ואת מה שהלקוח מחפש, וזה החשוב. יש אוסף של טכנולוגיות שהזכיר אותם לדעתי אריק, אבל אני לא אכנס להם, כל אחד מהם זה סיפור בפני עצמו, אבל כולם מדברים על איך אני מנהל בריל טיים את הדאטה שלי בקווי הייצור בשרשרת ההספקה. מספרים, איזה יופי של מספרים, לא נעשה פה סקר שדיברתם עליהם, אבל כי קצת דיברו על זה, 80, 78, 70, 72, 71, מנחשים מה זה? זה אתגרים, זה קשור לאתגרים, וזה קשור גם לאריק, וזה קשור לעוד כל מיני בדרך, אבל בסופו של דבר זה ה-failure percentage. 80% מהפרויקטים של AI ו-machine learner נכשלים, 78% של digital transformation, 70% של ERP, והנה אני 25 שנה עושה ERP, וגם ה-industrial 4 מדברים כבר על אחוזים של בין 60-70% כישלונות, כי אנחנו מדברים על תהליך מאוד גדול. מצד שני, יש פה עוד משהו, ואתם תגידו, 80-20 זה פרטו, אז זה לא. 80% מה-C-level ששואלים אותם לגבי industry 4, אומרים שזה מה שישנה את החברות שלהם ויקדם אותם קדימה. בפועל 20% מהחברות בלבד מתעסקות בזה, קצת יותר וקצת פחות, ונעבור לאתגרים. וכשאנחנו מדברים על אתגרים, אז בוודאי שיש אתגרים תרבותיים, אבל יש גם אתגרים מימוניים, איך אני מייצר שינוי כזה גדול ורחב, מסע טכנולוגי ארוך, ולא רק קו אחד שעולה לי מיליונים, אלא פתאום כבר הרבה קווים, עוד פעם בעולם הייצורי שלי, בעיקר בתקופה האחרונה שיש לנו את הקורונה על ראשנו, איך אני בכלל יודע להתמקד לתהליכים הנכונים, איך אני מוצא את האנשים הנכונים שילוו אותי בתהליך, אני כמנהל יש לי בכלל את האומץ לעשות את השינוי הזה, או נחמד לי לשפר את היעילות שלי בעוד אחוזים על בסיס את שיטות מ-1960, סיג סיגמה וכדומה מהם, וכמובן מה הביזנס קייס לייצר. אם אני רגע אתמקד בכל זאת בכמה אתגרים, אז קודם כל אתגר פיננסי לייצר תהליך כזה, האם כדאי לנו להשקיע? לא כדאי לנו. מה התועלות שלנו? הרי אנחנו דיברנו על המון המון פרויקטים שנכשלים, אולי הבעיה בכלל ב-KPI, האם ה-KPI שלנו נכון? האם אני צריך להבטיח ל-CFO שלי שבעלות הזאת זה הרווח שלו? אולי בכלל דברים אחרים? אולי הסייבר זה גורם? אולי זה שעוד מעט לא יהיה לי עובדים? כלומר, יש הרבה מאוד שאלות, אבל מאוד מאוד ברור שתהליך צריך להתחיל בהקדם, וצריך לבנות לו roadmap. עוד אתגר ענקי, בעיקר לחברות ותיקות, יש לנו את כל התשתית הקיימת, וזה לא משנה אם זה מערכות קווי ייצור ישנים, האם הם בכלל יכולים להיות בטכנולוגיה החדשה, פתאום הפרויקט שהוא נורא נחמד נקרא פרויקט AI, וספק מגיע ומספר לך עליו, פתאום מצריך שינוי תשתיתי, כי מה לעשות המכונות לפני 60 שנה, זה משהו שאנחנו צריכים להבין אותו. קלאוד, האם אנחנו מסוגלים להתמודד עם קלאוד, האם אנחנו מסוגלים לתמוך בו, האם יש לנו ספקים שיודעים לעבוד נכון, וכמובן always connected. אנחנו צריכים להיות כל הזמן on the edge, אנחנו עולם דיגיטלי וחדש, עולם הסייבר, ובו הלל היה יכול לתת הרצאות של שעות אם הוא עדיין פה, אבל עדיין אני מדבר על סייבר תעשייתי, מאוד מאוד מפחיד, אנחנו שומעים סיפורי אימים, בפועל, אני לא נתקלתי בהרבה תקלות שמקורם בקווי הייצור, ועדיין רוב הדירקטורים של החברות מאוד מאוד מפחדים מהעולם הזה, שקווי הייצור ייפתחו לאותם איראנים או whatever, אבל בפועל יחסית מעט תקלות היו, רוב התקלות שהיו בקווי הייצור הגיעו כמובן מהרשת המשרדית. מודלים חדשים, עשיתי כבר מהפכה טכנולוגית, אז בעצם מה אני יכול להרוויח מזה? איזה מוצרים נוספים אני כחברה יכול לתת? אולי אם אני מוכר קוקה-קולה, אז רק קוקה-קולה, אבל אולי אני יכול לעשות D2C, אם כבר עשיתי שינוי, אולי אני מספיק מהיר לייצר מוצר שמותאם ללקוח. אז יש פה אתגרים, ואז כשאנחנו מדברים על אנשים, מי בכלל בחברות שקיימות יכול להוביל תהליך כזה, הרי יש לי תהליך טכנולוגי מאוד גדול. האם מובילים אותו אנשי ה-IT, אנשי התפעול, אנשי הייצור, אנשי ה-OT? אולי אני צריך לגייס אנשים חדשים לחברה? שאלה מעניינת, סקר מלינקדין מדבר על זה, אם אתם רואים שם מצד ימין, שכנראה דווקא IT, שכשאנחנו מדברים על פתרון טכנולוגי, הוא לא, לדעת רוב האנשים, הוא לא הפתרון הנכון, עניין של גישות,
ואז אנחנו מדברים כמובן על זה שאם אנחנו מתקדמים ומתקדמים לעולם טכנולוגי, כולנו מפחדים שהרובוטים יחליפו אותנו, אבל בפועל יש לנו אתגרים הרבה יותר אמיתיים לזמן הקרוב, ובעצם lack of skill, אין לנו עובדים, בפועל אין עובדים, אין נהגים באנגליה, יש בעיה של נהגים בארץ, אין מלגזנים, אין עובדי מייצור, ועדיין הקווים קיימים כמו שהם, וגם חסרים לנו עכשיו, אם אנחנו מדברים על דאטה מאוד מאוד חכם, אז מהנדסי נתונים, האם יש לנו כאלה, אין לנו כאלה, אני משלב את זה עם דור הזד, עם הקורונה, עם העבדות, כמו שמסתכלים על זה בתקופה האחרונה, ואז כשאני מסתכל על העובדים שלי, אם אני יכול לעשות להם אפסקילינג וריסקילינג, האם אני יכול לקחת את העובד הקיים ולהפוך אותו למשהו אחר, או אני צריך לשנות אותו. וכשאנחנו מדברים על גיוסים חדשים, כולנו ראינו טלוויזיה והבנו כמה מרוויח אנליסט נתונים בפייסבוק, או מהנדס רובוטיקה באינטל, האם אני כמפעל יצרני או חברת שמתעסקת בשרשרת הספקה ויכול בכלל לשלם את המשכורות האלה, ואז האם אני כמנהל תפעול בכלל יכול לנהל את האנשים האלה. אז אנחנו מדברים על אתגרים והם קיימים ואנחנו צריכים לדעת להתמודד איתם כבר בתחילת התהליך, אבל כמו שאומר וולט דיסני, the way to get started is to quit talking and begin doing, אנחנו בוובינרים, בהרצאות, בכנסים כבר שנים, ועדיין 20% מהחברות רק נוגעות בזה, איך אנחנו מתחילים מהפכה ומסיימים אותה, בכל זאת ריכוז של הנקודות, מקבלים אסטרטגיה חייבת להיות, אני רק מזכיר לכולם שגם המונח אסטרטגיה הוא כבר לא נכון, אין היום אסטרטגיה לחמש שנים, גילינו שכל האסטרטגיות שהיו לפני שנתיים הלכו לפח, ומי שעדיין נאחז באותם אסטרטגיות, בעיקר בחברות, כנראה שזה מהחברות שנסגרו, אנחנו מבינים, שקף אחרון, מבינים שמדובר על מסע ולא על ספרינט, יכול להיות שאנחנו עושים ספרינטים קטנים בתוכו, טכנולוגיה בקו מסוים, אבל אנחנו יודעים מה הרודמאפ שלנו, אנחנו בוחרים עם מנהיג את השינוי, אנחנו בודים צוות בדיסציפלינות שונות, הכי חשוב זה IT ו-OT ובקרה ולקוחות, הלקוחות חייבים להיות חלק מזה, אנחנו משפרים את האנשים הפנימיים שלנו, חדשנות פנימית היא החדשנות שכנראה מייצרת הכי הרבה אימפקט, ולא סתם להביא טכנולוגיות מבחוץ, אנחנו צריכים להוריד התנגדויות, להסתייע בגופים עם ידע, אנשים עם ידע, יועצים עם ידע, אבל עם ידע אמיתי ורלוונטי, מבצעים הערכת בשלות, מאמצים טכנולוגיות ויוצרים מפת דרכים, שזה החשוב. בכל זאת זה חייב להתנהל כמו כל פרויקט, ותודה על הזמן ועל ההקשבה. תומר, כל הכבוד, רק איימת שזה יהיה ארוך, והיית ממש על הדקה, טיפה חרג, אבל בסדר. לא, חרג בדקה, אבל לא עצרת, אז המשכתי באושר. כן, כן, כן. תודה. מירי, תודה לך, בזמן שקחי את הדקות הקרובות להתחבר, ועוד שתי דקות אני אציג אותך, בסדר? גם רואים. אז הנה, עכשיו אנחנו לא רואים את זה כמצגת, אז כמו שתומר עשה, תעשי כאילו את רואה מצגת, אז נמתין דקה בשביל המעברים בין החדרים ואני אציג אותך, בסדר? בטח, בשמחה. אז ממש עוד דקה, נתחיל. אני אציג אותך. שוב פעם תודה לתומר, והגענו לדוברת האחרונה, אחרונה חביבה, מירי גריסרו אומרים? גריסרו. היית קרובה. מירי היא יועצת ארגונית ואסטרטגית, מומחית בניהול שינוי ואסטרטגיה במתודולוגיה דיזיין תינקינג. בהרצאתה היא תדון מה ההבדל בין ניהול שינוי לטרנספורמציה ארגונית. היא תיתן טיפים יישומיים ליישום ניהול שינוי בארגון שלכם, ומירי, שיהיה לך בהצלחה, 10 הדקות שלך מתחילות. תודה רבה.
נעים מאוד. רגע. עכשיו זה לא עובר לי. רגע. רותי הציגה. יאללה, בואו נתחיל. הרבה פעמים אנחנו אומרים, רגע, זה ניהול שינוי, זה טרנספורמציה ארגונית, אז בעצם מה ההבדל? אז בעיניי יש פה ככה אינפוגרפיקה מאוד מדליקה שאני מאוד אוהבת להשתמש בה. אז כשאנחנו עושים ניהול שינוי, אנחנו בעצם משנים טיפה, ואנחנו נשארים באותו מהות. כשעושים טרנספורמציה, המשמעות היא שאנחנו משנים את המודל העסקי, אנחנו משנים את הליבה הארגונית. אנחנו עושים דברים מאוד מאוד אחרת, ולכן טרנספורמציה מגיעה תמיד מההנהלה. היא מגיעה מהשינוי של המודל העסקי. לעומת זאת, ניהול שינוי הוא משהו שיכול לקרות בכל הארגון, בכל פעם, ברמה כזאת או אחרת, עמוקה יותר, עמוקה פחות, אבל מאוד מאוד אחרת. כשאנחנו עושים ניהול, כשאנחנו עושים טרנספורמציה ארגונית, אנחנו בעצם, רגע, צריכים לעשות ניהול שינוי בכל אחד מהשלבים בטרנספורמציה. זאת אומרת, אנחנו לא מצפים שפעם אחת יקום ארגון ו... ישנה את המודל העסקי שלו, אלא בכל שלב אנחנו בעצם צריכים לדאוג לניהול השינוי. ובעיניי ההבחנה הזאת היא מאוד קריטית, כי כל פעם שאומרים טרנספורמציה, הכוונה היא באמת לשנות את המודל העסקי של הארגון, את הביזנס. אז כל המרצים דיברו, וכל אחד יש לו את השקף שלו, על כמה אנחנו כארגונים נכשלים בכל סוגי הטרנספורמציה, או כמה יש לנו עוד להשתפר, אני לא אעבור על זה, אתם ראיתם את זה כבר במצגות הקודמות, אני רק אגיד שיש תקווה, כי כשעושים את זה נכון, לאורך זמן, המניה עולה. יש ערך לטרנספורמציה, יש ערך לשינוי הזה, לטרנספורמציה הדיגיטלית, ויש תקווה. זאת אומרת, זה לא סתם עובדים קשה, אלא גם יש ערך, גם במניה. כשאנחנו מדברים על ניהול שינוי, ואני מזכירה שזה בעצם משהו שתומך בטרנספורמציה, אבל לגמרי יכול לעמוד stand alone, אז גם ניהול השינוי לא מצליח במיוחד בהרבה ארגונים, ויש לזה המון סיבות. אחת הסיבות זה באמת נובעת מההבנה של משולש הזהב. משולש מדבר על אנשים, טכנולוגיות ותהליכים. וכמו שככה אמרתם לפניי, המרצים הבאמת מעניינים שהיו לפניי, הם אמרו, רגע, אנחנו תמיד רצים לטכנולוגיות. אז לא, אנחנו לא יכולים לעשות את זה, אנחנו חייבים לתת דגש גם על שינוי התהליכים וגם על ה-buy-in של האנשים לתוך התהליך. ואני רוצה ככה לדבר רגע על דוגמה שנתקלתי בה ועל ניהול שינוי שקרה. תכירו את עדי, זו עדי, היא מנהלת פיתוח ארגוני ומנהלת ה-HR של חטיבת ה-IT בארגון של 6,000 אנשים, עם משהו כמו חודשיים. ארגונית. זה כרגע לא משנה איזה מערכת ואיזה ארגון, כללי האצבע הם מאוד מאוד דומים. אבל עדי יודעת שהיא לא עוסקת באמת ב-ERP. אלא היא עוסקת במשולש הזה, בטכנולוגיה שבין הטכנולוגיה לתהליכים והאנשים, וכדי לעשות את זה ממש ממש טוב ובצורה אפקטיבית, היא צריכה להתמקד בכמה דברים. אז מה הם המפתחות להצלחה בטרנספורמציה ארגונית? אז אחד, תרבות ארגונית היא כמו רוח, היא בעצם בלתי נראית, אבל כשהיא נושפת לכיוון שלנו, אנחנו יכולים להפליג בצורה מדהימה. מה קורה כשהיא נושפת נגדנו? זה בלתי אפשרי להילחם ברוח הזאת, ולכן אנחנו צריכים לעשות שינוי שם כדי לגרום לרוח להיות בכיווננו. דבר שני זה האמונה, האמונה הבסיסית בנו, שאנחנו יכולים לעשות את זה, שאנחנו באמת מאמינים בתהליך, שאנחנו מאמינים בשינוי. בלי זה, זה פשוט לא יעבוד לנו. אחד השאלות המאוד מאוד משמעותיות זה מה יוצא ליוזר מהתהליך. זה אחלה שמנהל הכספים צריך את הדוח הזה. זה אחלה שהמנהל שיווק צריך שהאנשים יעדכנו ב-CRM. זה מעולה.
אבל זה לא מחזיק לאורך זמן, ולכן אנחנו צריכים לדעת מה אמילי, מה יוצא ליוזר מהתהליך הזה, מה התהליכים, מה יוצא לאנשים, מה התהליך שזה משרת אותו, לא הטכנולוגיה משרתת, אלא מה הערך המוסף עבורו. כשנענה על זה, יהיה לנו את הפתרון גם לטכנולוגיה. רגע? דבר שני, כשעושים ניהול שינוי, מאוד מאוד חשוב לייצר ויזואליזציה, לייצר שפה ושקיפות של איפה אנחנו עומדים, איפה אנחנו נמצאים, לאן אנחנו הולכים, מה הפלואו. ברגע שיוצרים שפה ויזואלית, יותר קל לדבר על זה, יותר קל לראות איפה אנחנו נמצאים, מה גם שלרובנו זוכרים צורות ודברים ויזואליים מאשר מילים. אז זה הרבה יותר נכון. רגע, שנייה. דבר שלישי שאני מאוד ממליצה לעשות זה להקים A-Team. A-Team הוא בעצם מורכב מכמה דיסציפלינות שונות, וזה מה שהמלצתי לעדי, אתם זוכרים את עדי, מנהלת הפיתוח הארגוני, המלצתי לה להקים A-Team להתייעצות, לחשיבה ולקבלת החלטות. היא לא צריכה לעשות את זה לבד, היא צריכה להתחשב בכל הדיסציפלינות ובכל המורכבויות שיכולות להיות. כשעושים את זה בצוות מגוון, זה הרבה הרבה יותר אפקטיבי. דבר הנוסף הוא בעצם הניהול שינוי מתמקד באני לאנחנו. ואחת הדרכים המאוד אפקטיביות לעשות את זה שאני מכירה, זה שותפות בקבלת החלטות של הצוותים מדיסציפלינות שונות. זאת אומרת, אי אפשר להנחית כבר מלמעלה למטה, הנה ככה אתם הולכים לעשות את זה, לתנו לאנשים להיות מעורבים בקבלת ההחלטות במידה ואפשר. אחת המתודולוגיות שאני מכירה לעשות את זה היא באמת design thinking, היא מערבת דיסציפלינות שונות ופותרת בעיות מורכבות, והיא בהחלט עושה buy-in, זאת אומרת ההטמעה הרבה הרבה יותר קלה. בנוסף, הגיוס הרגשי, דינמיקה של תנועת מחאה, כשאנחנו מתחילים להיקשר רגשית לתהליך, זה כי אנחנו מעורבים, כי אנחנו חלק מהפתרון. סמכות היא פשוט לא, זה לא עובד ככה. מה שכן צריך זה אופטימיות, זה אמונה ואמון בתהליך, והדרך לעשות את זה היא על ידי שותפות של החלקים שונים בארגון ואנשים שונים בארגון, שהם ישפיעו על התהליכים, או לפחות שישמיעו דעתם. המלצתי מאוד לעדי, למרות שהיא חודשיים בארגון, לפתח את הקשרים בתוך הארגון והיחסים הבין אישיים. כדי להוביל שינוי, אתה צריך להיות מקושר לאנשים האלה, לשמוע ככה את הדברים מלמטה ומלמעלה, ובסוף זה יחסים אישיים, גם זה משהו שבהחלט משפיע על ניהול השינוי. בנוסף, הדבר האחרון שאני מאוד מליצה לעשות, זה למדוד KPI לתוך ניהול השינוי. למשל, שימושיות, למשל, פידבק של עובדים, למשל, הכשרות, כמה, לא רק כמה הכשרות יש, אלא כמה אנשים השתתפו בהכשרות האלה, כמה הם הפיקו מזה. זאת אומרת, ממש לא רק KPI לתחום העסקי, אלא גם KPI לניהול השינוי. ברגע שזה נמדד, אז אנחנו מבינים האם אנחנו בהצלחה או בכישלון, או באמצע. הדבר הנוסף הוא באמת יצירת קהילה סביב ה-ERP או סביב הנושא, כדי להטמיע את זה, לתת זרועות בתוך הארגון. כמובן שהטכנולוגיה היא הרכיב הסודי שמאפשר להכל לתפוח, אבל היא לא רק טכנולוגיה, היא חייבת להתערבב עם עוד מרכיבים. אז אם הייתי כי ככה מסכם את הטקוויי, אז אחד זה באמת האמונה, אם יש לנו את זה, אנחנו באמת מאמינים בשינוי הזה, ההבנה שאנחנו צריכים לייצר חיבור רגשי לשינוי, ומעני לאנחנו, השותפות בתוך התהליכים. וככה, הנקודות שהייתי רוצה שתיקחו איתכם, זה איפה זה פוגש את היוזר, הויזואליזציה, השפה, האייטים, קבלת החלטות על ידי גיוון, שותפות בתהליך של אנשים שונים, דיסציפלינות שונות, מקומות שונים בתוך הארגון, ואחת השיטות שאני מכירה זה design thinking, KPI לניהול השינוי ויצירת קהילה. אלה ככה הדברים שהייתי ממליצה לארגונים לעשות. סקרנים מה קורה עם עדי בסוף, מה קורה איתכם, אצלכם, אז
אני רוצה להודות לכם על ההקשבה, ככה אני מופיעה ברשתות החברתיות, אתם מוזמנים להתחבר. תודה רבה. מירי, תודה לך, באמת דוברת אחרונה, 10 דקות על השנייה, אז כל הכבוד. מילות סיכום, תודה רבה לכם, תודה לכל הדוברים, לאילן, לאופיר, לאריק, לבני, להילל, למיכל, לתומר ולך מירי. תודה של, למשתתפים שלקחו חלק, וזהו, נתראה בכנס הבא. תודה רבה, להתראות. תודה רבה, רותי. תודה רבה, רותי. תודה, תודה. תודה רבה, רותי. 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 תודה רבה למנהלים, היה מאוד מעניין. בועז, תפתח, בועז, אתה פה החתן הראשי. איזה חתן ראשי, תאמין לי, אני זה שמאחור שעים. תפתח גם אתה. הגעת לחופש. כל הכבוד, היה מאוד מעניין, היה מאוד מעניין. איזה כיף לשמוע, באמת כיף לשמוע. והרצאות מעניינות. אני לא גמרתי עם הסשן הזה, כלומר, אני מחכה. כן, ראיתי כבר את ההודעה שלך. ראית, כבר כתבתי. נקבל את ההקלטות. אני ממשיך את האחרים בסשן המותר. הכל יהיה בתחילת השבוע הבא. 100%. בתחילת השבוע הבא, כיף גדול היה, באמת. מצוין. פסגה אחרי פסגה. תודה רבה לכם, להתראות. תודה רבה לכם, רותי, תודה רבה לך. טוב, אנחנו גם סיימנו. תודה רבה, חבר'ה. יניב.